רייט, אנחנו מתעסקים עכשיו בעיקר עם הלוח שנה. כן. לוח שנה פתוח. אז בגדול בוא נשאל ככה. רייט, מידנייט ונט סוור דייבינג. נכון, השתמשה בזה כדי להגיע לאחוזה, כן. כן, ומהאחוזה היא הוציאה שירה את האיום הנוסף שלה והביאה את החותמת לאברוס ורגנר שמחכים ליד בית עירייה כדי לקחת את התוכניות. אתה רוצה להתחיל כבר עם זה? הבאנו מכתב שהוא מאשר את זה עם חותמת. רגע, תזכיר לי מה מידנייט בסוף מצאה? את החותמת, לא את החתימה שלה. היא לקחה את כל החותמת. אנחנו צריכים חותמת. והשאירה להם סכין עם דרישות ממיד מדוק ועם סכין. לא, לא, זה לא היה דרישות, זה היה כזה, אני בערב הם שרפו. ובלה בלה בלה. בערב הם שרפו את זה. השאלה שלי, באופן כללי, האם יש שם ילדים קטנים שאפשר לחטוף ולדרוש כופר עליהם? אנחנו לא פועלים, אנחנו לא עושים את זה. כן, זה לא יקרה. לא ראית כאלו בזמן שהיית שם. אני שואל את אבריל, אם יש שם ילדים קטנים, אני יכולה לחטוף אותם? את כבר חטפת מישהו? לא, אני שואלת אותך אם אני יכולה לחטוף. לא. לא, מידנייט. הם גנבו לנו, אסור לנו לגנוב חזרה. וביקשו ממני לומר לך, ערן, שאנחנו מתכננים בהמשך היום גם לספור מומחה להליכות. נכון, נכון. וואו. זה חשוב, זה ממש חשוב. ואני רוצה לקנות קטניפ, כמה עולה קטניפ? מישהו שמבין בזה? אני הייתי הולך על מרכיבים אלכימיים, או הרבליסקית, ולוקח אחוז מזה, או שהולך לגינה ומחפש את זה, כי זה צמח בר. יור, אני לא אכפת לי לקנות הרבליזם קיט. אוקיי. אתה מודע לזה שאם היא תתפוס אותך מסממת אותך אתה חוטף כדור אש? אני יודע. דו וט, דו וט, דו וט. אני לא דואג, הכל בצער. אני לא דואג. חטפתי יותר מדי כדור אש בחיים שלי, הכל טוב. האמת היא שוואו, אילוז'רי נריטריין יכול להיות מה זה שימושי במשימה הזאת? מה היה התואר של הגנבת? זה היה... אבל זה 10 דקות הטלה, אבל זה 10 דקות הטלה שאם אתה יכול להטיל את החוק הזה, לחסות את כל העקבות שלך. רב גנבת. לא, לא, מה היה התואר שלה, לא השם שלה? איך היא הייתה מתוארת? אני לא חושב שבאמת נתנו לכם תואר, פשוט יצירה. לא, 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 איך תיארות, לא תואר של האישה, התואר שלה בעולם של הגנבים. בלק וייטר? בלק וייטר, תודה. אוקיי. התכוונת כינוי, מה זה תואר? לא עושים דיפלומה אלא בשביל לגנוב. נכון, זה לא אקדמי, זה טכני, זה עושים השתלמות ומוצאים תעודת הנדסאי. בואי, אני ארביץ לכם. ולא במשחק. אני אמשיך עם הנתונים. מה אתם רוצים שמשנה תעשה בזמן הנותר? היא יכולה לעשות מלא דברים. אני חושב, הליג'נרי טרן על פוג, על כל האחוזה, כל יום, בשביל להעט להם את ההכנות. מה עוד? לכתוב מכתב על כמה... אחרי שאנחנו לומדים את המקום הזה, אנחנו יכולים להתחיל לעשות אשליות, להתחיל... שימי משלשל באוכל של השומרים. תשיגי משלשל, תנסי להבין איפה השומרים אוכלים ומתי, ותחדי להם לשומרים לפני שמגיעים, משלשל באוכל. אם שאני יכול לתפוס את כל הרובע ולשים עליו פוג, אילוז'נרי טרן. כל הרובע בפוג, בתוך המבנה. כן, אנחנו רוצים בתוך המבנה שיהיה רלוונטי. סתם מישהו להטריל. אין איזה שום משמעות. אני יודע, צריך לשלוח את מידנייט לאחד מהצילים שספילברנד אמרה שהיא תגיד לנו שמהמשמר, שתיצור איתו קשר, ומהלך המסיבה תהיה הרילי שלנו לדבר איתו, שצריך להביל אותו למיקום שאברוס ימצא. תהיה בתור נחש מוכבט לו בבגדים. השקעתי קצת מחשבות בזה, וחשבתי שאני אשים אתכם בפורטבול הול, ואז זה יהפוך לשוגר גליידר ויהיה בכיס של אבריל.
אבל אתה, יש לך שימוש הרבה יותר רעיל בתור כלי טלפתיה לדבר עם, עם האנשים מהמשמר שהם מצילים ששם. למה? כי אתה יכול לגרום לכך שלהוביל אותם כאילו זה רעיון שלהם להגיע. אנחנו רוצים שהם ייקחו את הקרדיט. לא, אני הכלי הסתננות המושלם, אוקיי? אם, לא, אם היה לי לבלים ברוג הייתי פחות טוב בזה. מציב אותי כיחידת קישור, זה לא מה שאני עושה. כן, אבל אתה לא, אבל אתה לא, אבל אתה לא כלי לתחיית חדרים סודיים. אבל לכולם כבר יש גם דבר. הבעיה היא שאין לך אינבסטיגיישן גבוה, זה הבעיה היחידה במידנייט. אם היה לה אינבסטיגיישן גבוה, היינו שולחים אותה. מה קורה, מה עם ה-Head of Intelligence? אתה רוצה שאני אתן לה אותו? יש לה מידנייט פרופישנסי ואינבסטיגיישן, יואל? מדברים איתי פה, אני לא... מה? יש לך proficiency ב-investigation? Proficiency ב-investigation. יש לי proficiency ב... Investigations. Investigation, כן או לא? Inside, perception ו-stealth. אז לא. אני חושב, קצר מנית את הכל חוץ מזה. אני לא... investigating. אתה יכול לומר אז לא. אוקיי, אז להביא לך את ה-Element of Intelligence, גם לא יעזור יואל. מיני קרא בספר שהסקרנות הרגה את החתול, ואז היא לא למדה investigation. יופי. אז מידנייט היא לא הכלי של החיפוש שאנחנו צריכים, היא כן של הסתננות, אבל צריך לחפש. אבל אתה יכול שתהפוך לבלתי נראה ולהתחיל לחפש, כאילו, זה לא בעיה. אני אכניס אתכם לתוך הבית, ואחרי זה תסתדרו לבד. כן, ואחרי זה אנחנו רוצים... אנחנו רוצים להשתמש לו במידנייט בתור קישור להצילים. אתה יודע מה הכלי המושלם להיכנס לבית? צל! צל בנוי לדברים האלה. תביא אותו. גם אני מבין את הדברים. צל כזה רץ, מסתכל מהערובה כלפי מטה, מגיע לתחתית הערובה, פותח את הבור. יש לו אינבסטיגיישן יותר גבוה משלי. שתביא לו להסתובב שם. ואני יכול לתת לו יתרון, אוקיי? אז תשלח לו הודעה שאתה רוצה שיהיה פה. נופ, הוא עסוק, אי אפשר. נהבך חצי מהבעיות שלנו יהיו נפטרות על ידי צל. לא, הבעיה היא שצל טוב בלילה, לא בשעות... אם המקום הוא ער, אז צל פחות טוב. אז אני בעצם ימשיך לזכור את המבנה. לא צריך, יש לנו את הזה, אנחנו רק צריכים להבין... אנחנו צריכים ש... אוקיי, אנחנו צריכים להבטיח שביום של הזה יהיה דרך קלה שאתה יכול להיכנס. ארובה. חברים, זה מה שאנחנו עושים עכשיו, נתתם לנו חתימה, נכון? תנו לנו לקחת... כן, ערן, עם החותמת של הליידי, מביאים להם את התוכניות? איך אתם עושים את זה? שיר, בואי איתנו, שיר לא איתכם, שיר לא שם, שיר נמצאת נכון לעכשיו במסיבה עם אבריל. טוב, אברוס בו. אני מזכיר לכם מה קורה בזה הרגע. רגע, אנחנו צריכים זה, לכתוב מסמך, אוקיי? נתנו לנו מסמך, לא? לא. נתנו לכם מסמך לחתום עליו. נתנו לנו מסמך, נתנו לנו מסמך לחתום? זה לא היה פשוט תביאו לי מסמך חתום עם החותם? הם אמרו... תתנו לנו אישור מהם, אני חושב, אני לא חושב שתתנו לנו מסמך לחתום עליו. סבבה, אז אבורוס צריך לתת מסמך, אתה רואה כאילו את אבורוס מוציא דף יפה, את, וכאילו רושם לבעלי האחוזה, לבעלי ה... לא יודע, איך קוראים להם? הרי אני מאשר בצורה רשמית לחברת... אני מאשר בצורה רשמית שאני נותן לאבורוס... לסכול ביטוחים למבנה בעם. סכול ביטוחים בזה שמתוכם אברוס וריינה ריינה? אברוס מאופי כוח על ידי סכול לקחת את התרשימים וללמוד אותם. לא, ריינה, רגע, מה שמשפחה של ריינה? ריינה בטלהמר. וריינה בטלהמר לקבל את המסמכים לביתי, כאילו מסמכי... תגידו שאתם הולכים לסקרול לקחת מסמך רשמי. בוא נלך לסקרול לקחת מסמך רשמי. אוקיי. טוב, אתה חושב שהם יחתמו? יש לי את החותמת. אני יודע שהם יחתמו. אוקיי, אם ישאלו, לא שמעתי את זה. בוא נזוז.
רגע, נכון, לא, אבריל בבסיס, שיר במסיבה לבד, אבריל בבסיס עם המסמך שהיא קיבלה. קיצר, אנחנו מגיעים לסקרול, סקרול, אני חושב שתמשה בך וזרקה אותך. אני מת מבקש שמכיוון שאלה באמת לא עושה את זה הרבה, כשהיא כן מדברת, תנו לה. את היית אמת שם, קיבלת, בזמן שהם הלכו ומידנייט הביאה לנו את החוטבת, את קיבלת את ההזמנה. ושיר הייתה בכלל באחת המסיבות שהיא המשיכה אחרי שאת עזרת לה להיכנס לאחת. כן, זו מסיבה אחרת, כי לא הבנתי... כן, זה אחרת, זה לא אותה קודמת שהיה קודם, זה אחרת, שיצאת שם, כי היא ממשיכה בעבודה. את נמצאת בבסיס עם ההזמנה שלך, והם היו שם והם חוזרים. ואני עכשיו לא רלוונטי, אני משתיק ולוקח אוכל. אוקיי. בקיצר, אנחנו הולכים לסקרול, מקבלים מסמך, מביאים לבחור, הבחור נותן לנו את המסמכים. תגלגל שכנוע. אבל יש לנו את המסמכים! רגע, שנייה. למה זה גלגל פה? God damn it. מה? זה גלגל במקום הלא נכון. איפה? ברולס, בדינדי ביונד. אוקיי. אתה נותן לו את זה, הוא ככה מסתכל על זה, בוחן טוב טוב את ה... הוא כבר שהוא לוקח זמן לקרוא את זה, אז בוחן טוב טוב מה שכתוב למטה. זה לא חתום, זאת אומרת, זה החותמת של הבית, אבל זה לא חתום אישית. למיטב ידיעתי, אולי לקחתם את החותמת שלהם ועשיתם את זה ככה סתם על הדרך. מחזיק את הדף. איפה אני אשיג את החותמת? טוב, בסדר. אה, לא משנה, צריכים ללכת תלוות פעם. לא, אתה צריך ללכת לסקרול עם ההזמנה של אבריל שהיא רואה את החותמת, ואז קרול... יודע, אני אומר לא, כאילו אני צריך ללכת תלוות פעם. אוקיי, אני רוצה שזה ברור. לקחתם מה... הבן אדם בארכיון ביקש מסמך חתום על ידי אחד מהאדונים, על ידי האדון או הגברת, ואתם הבאתם את החותמת שלהם. לא, מסמך חתום עם החותמת. לא, הוא ביקש מסמך חתום על ידי האדון או הגברת. הם שמו את השעברה. אתם הבאתם לא מסמך חתום ביד שלהם, אתם הבאתם עם החותמת של הבית, שמשתמשים בדרך כלל כדי לסגור מכתבים. הוא לא אומר מסמך חתום, זה מסמך חתום. הוא לא פיר את זה, זה שמתו. לא סתם הזכרתי שאבריל שם היום עם ההזמנה. זהו, ואבריל גם, המסמך, ההזמנה שלה, היא מעט משפחת קסלנטר וחתומה עם החותמת של הבית שלהם. נו. זה לא החותמת. נכון, שהיא לא מספיק טובה. מידנייט, אני צריך מסמך חתום על ידי אחד מהם. מידנייט עבר לגג של הבית. מסתכלת לתוך הרובות, איפה שאין השן. וזה לא ערובה של בישול. אני יכול לנסות לנחש... לא, חדר, את הערובה של איפה שהייתי אני יודע, אני מחפש חדרים אחרים עם ערובות בקומה העליונה. אוקיי. אתה לא יכול להגיד למידה שתחזיר גם את החותמת תוך כדי גם ככה לא שימושית. אין טעם ש... אני יכול להחזיר את זה. עכשיו שאתה מדבר על הרובוט, אני חושש שאולי יש חלק בבניין הזה שהוא לא בנוי כמו שצריך? כן, הרובוט, עמודים, דינדי, לא משתמשים בארכיטקטורה. אל תגיד לי, יש בקומת קרקע אח, בקומה מעליה אין ערובה שעוברת למעלה, ולמעלה יש ערובה מעל. לא, אני חושב שאפשר לעשות אח, שיש לה שתי כניסות. נכון. אפשר לעשות את זה. לא, מה שבדרך כלל רואים, אני חושב שרואים את זה גם במפה של טרולסקול מנר, זה שהערובה מהקומה הראשונה עוברת לכל אורך הבניין. כן, ככה צריך. אבל פה אני באמת רואה שיש ערובה בקומה הראשונה שעוברת לקומה השנייה ועד נעלמת. וואו, it's magic. ואז יש עוד ערובה בקומה הראשונה שלא מופיעה בכלל. עשה שיפוץ, ויש ארובה בקומה השלישית
ש... טוב, הקומה הרביעית שאמורה להיות מעל הארובה במקומה השלישית, אין בה כלום. אז בגדול אתה אומר שיש להם תעלות עברור בין הרצפות שהולכות לך, הארובה עולה, הולך הצידה, ככה, עד שיוצא. בואו נגיד שחוץ... אוקיי, בואו נגיד שכן יש, אנחנו נתעלה מזה בשטח, אבל שמה... זה מגלגל אינטליגנציה, לראות כמה מבנה את כל הארכיטקטורה הפנימית מבחוץ. כן, במיוחד שהארכיטקטורה הזאת היא לא הגיונית בעליל, הבניין זה... היא לא אוקלידית, כן. אוקיי, אינטליגנציה פלאט, ואני אשים לו... יוסיף לי 1D4 אחר כך. אביליטי צ'ק, או, נהדר. והנה. תשע. מה נהדר? ראית את הגלגול? כי אני לא ראיתי. כן, את הגלגול הזה רואים. אני לא יודע. אני חושב שאני לא רואה את הגלגול אינטליג'נס שלו. למען האמת? אני רואה את הגלגול D4. אני חושב שיש לי בעיות אינטרנט ושאני צריך לבדוק את זה. אוקיי, בוא רגע אני אחזור למפה שלכם. אני אגיד מה מידנייט מסתכלת, אוקיי? מידנייט מסתכלת דרך ארובה למטה לראות שהגובה נכון. היא לא רוצה לרדת בארובה שמגיעה עד למטה, היא רוצה למשהו שיגיע קומה למעלה. המבנה הראשי של האחוזה נראה בערך ככה, מבחינת גודל כללי, מבחינת מבנה כללי, ויש פה ארובה אחת, יש פה על הצד עוד אחת, וכאן יש עוד אחת. הארובה שאני הייתי בה, איזה ממיר? You have no clue. לא, אבל יצאתי ממנה. יצאת ממנה. כן. אז זאתי. אוקיי. אני מסתכל על הארובה ימנית. מסתכל ככה בתור אוכב עם העין למטה. פחות או יותר בבוקר, הארובה שמנה יצאת קודם ריקה, שקטה. גם הארובה פה הפינה, אבל זאתי מעלה שם. אוקיי, אז אין פה הרבה אופציות. בתוך הארובה. מה אנחנו מחפשים פה? אני קודם כל רוצה להגיע לחדר, לראות איזה חדר זה. אני... נחש עם כנפיים. בוא נתחיל עם נחש עם כנפיים. לא, את האמת, יש לי רעיון יותר טוב. לפני שאני עובד בארובה, אני נשען על הארובה והופך למידנייט, ואני לוקח 10 דקות להיות בסטלפי תוך כדי שאני עושה קאסטינג, אני עושה אילוז'נרי טרין על כל אחוזה וממלא אותה בפוג. זה הלוסינטרי טרין? כן, זה מעל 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 קיומים אוף פוג. רגע, למה אני לא צריך לראות את זה עכשיו? למה זה אייטם? זה לא אמור להיות אייטם. אוקיי. יואל, למה הפכת לך לחשים שלך לחפצים? מה? אירן אומר שזה מופיע לו בתור אייטם, אני צוחק את זה. אוקיי, 150 foot cube look, sound and smell like some other sort of natural terrain. אוקיי, ואתה אומר, בעקרון זה אמור להיות איזשהו טיריין, אבל... פוגי, סיטי טייל, יש לך טיריין. אם אתה רוצה פוג, בסדר, אין בעיה. אני ממלא את כל האחוזה בערפל כבד. הנקודה היא שזה לא, הלחש לא משפיע עליי, אז אני אראה אותה כאילו אין, אבל כל מי שנמצא, לא משנה באיזה חדר, זה ערפל. אוקיי, ברגע שאת נטילה את זה, מתחילים לעלות כל מיני קולות פליאה ומרמור פחות או מכל האזור באחוזה, ואנשים ככה, באמת כל מיני מה זה, מאיפה זה הגיע, שמישהו יקרא לאדון, דברים כאלו, ו... עכשיו אני צריך לבדוק משהו. האם יש להם ספלקאסטר רמה 5 ומעלה עם דיספל מג'יק מוכן? אם יש ספלקאסטר עם דיספל מג'יק מוכן, תשלול לו את הדרגות. עזוב, תוציא לו את הדרגות. אוקיי, אני אתחיל מזה. כן.
שהוא יגלגל את זה. אוקיי, מה ה-DC של מינייט? 16, אוקיי. ואז הוא יעשה את זה. ואמרת, אוקיי, וה-DC זה לך יש דרגה 4. 15. DC 15. זה לך יש דרגה 4. כן. אז כזה. למה זה נראה לי מוזר? מזכיר שקבוצה מסיימת הטילה פורבידנס על מדינה של קוסמים, ואז זה נעלם אחרי תור. וזה היה מצחיק. כן, אז כן. מה שקורה זה שיש קצת מרמור, ואז יש תפיפות ואנשים מתרוצצים, ושומרים צועקים אחד לשני, כל מיני תחפה לפה, תדאג שזה שמור, תסגרו את כל הדלתות, ו... משהו כמו דקה אחרי זה באמת. זה נעלם. למדנו משהו. חבר'ה, רעיון. רעיון, כן. אנחנו יכולים להטיל את זה כריט... זה ריטואל? לא ריטואל. לא. זה לא ריטואל, זה 10 דקות קאסטינג. כן, אבל אנחנו אולי יכולים לשרוף להם קצת קסמים. זה יקר. נכון. אני אחרי חצי שעה ככה בשמש משתזפת בתור חתול, חוזרת לצורת נחש ונכנסת לתוך הבית. How do you approach? בשקט וזהירות בדרך ארובה. גלגל התגנבות. אחרי שזהרת את כל השומרים. מה אתה רוצה שאני אעשה? התגנבות. התגנבות. לא, אבל יש פלייבן. אוקיי. התגנבות. אז פלוס 4 לדקס. ופלוס הסטלף שלי שזה 8. יש לך אקספרטיז בסטל? 23. תראה בצורת חתול או בצורת נחש? בצורת נחש עם נוצות. אוקיי. אני יכול לאור ואני נחש. אז אתה יורד למטה וככה מחזיק את עצמך לפני שאתה פוגע ברצפה ונוחת בזהירות, ואתה רואה... היית, אז אני רואה גם בתוך החדר. יש לך מה? עוד לפני שירדתי בארבע. יש לך מה? בליינד סייט. פליינד סמייק יש בליינד סייט. זה לא יחסית מוגבל? יא. וסופית. אני רואה בני ערובה בתוך החדר. זה לא מספיק לחסות חצי חדר. אז אתה נכנס נימה, אתה רואה חדר מלא בקורסאות וספאות. מקום נראה סוג של דרוינג רום. יש תמונות על הקירות. נכנסת מערובה בפינה. והמקום מריח כמו אישון. והדלת פתוחה, ודרך הדלת יכולה לראות מה שנראה כמו התחלה של של שולחן. שולחן אוכל גדול. אוקיי. אני לא רואה את אף ייצור חי. לא כרגע. בבוקר המאוחר יש דפיקה לדלת של חוזת טרולס קול מנר. טוב, אני מניח שאני רגנר לא נמצאים? רגנר נמצאים שם, כי אנחנו מחכים למידנייט, וכאילו הבאנו את הזה, הוא אמר לא, אז הוא אומר טוב, אנחנו נחזור מחר מחרתיים ברגע שנוכל להיפגש עם הלורד ולהגיד לו. אוקיי. אז חוזרים וחוזרים, אני חוזר ללמוד. אני אעבור עושה, כנראה לומד למטה ופותח מייג' הנד ויפתח את הדלת. בדלת יש בן אדם שלבוש בסרבל פשוט, מחזיק
לוח עץ עם עליו כמה דפים, והוא מסתכל, ואם אתם מכירים אותו, זה ז'אן מהגן חיות, הוא מסתכל עליכם והוא בא לשאול מה שלום הגורילה. ז'אן, מה שלומך? אוי, בוא תיכנס. קרול, בוא תביא לו שתייה. שנייה, אני יודע מה, אני אביא לך שתייה. אני בא ומוזג לו בירה. בואו, עדיין עובדים. אוקיי, אתה מכיר פשוט עובד. בסדר, זה רק, אתה יודע, לנקות הגרון. לא בסדר. זה לא איזה משהו חזק. תה! אתה רוצה תה? יש לנו תה? כן, יש לנו תה. אוקיי. אוקיי, שנייה, אני אביא לך תה. מוביל לו תה. לגבי הגורילה, לא, זה סתם, זה היה שימפנזה, לא? זה היה שימפנזה. שימפנזה? אוקיי. ועקרונית, בזמן הזה היא כבר אמורה להיות אוויקן ומדברת והכל. כן, אמורה להיות מדברת. אוויקן לא לוקח חודש? לא, זה החודש שהוא מחויב אליך. זה 8 שעות הטלה, ואחרי זה, אם היית נחמד אליו וטיפלת בו טוב טוב, כמו שאנחנו יודעים שצל יעשה, הוא יבצע. אז אני פשוט, אני מניח שהוא נמצא איפשהו בבית, אז אני פשוט כאילו הולך ואני כזה קורא לו כזה. מדמיין שהוא לבוש בחליפה או משהו, כי אנחנו רוצים שהוא ירגיש טוב עם עצמו, אז אנחנו קנינו לו חליפה. תגידו לי, איפה הוא נמצא? לא יודע, זה צל, כאילו זה הכל צל, אני לא יודע איך... זרקנו את זה על עידן ואמרנו לו שיסתדל. כן, לחלוטין זרקנו את זה על עידן. אנחנו מביאים לו לישון בחדר של צל. זה נכון, אני אדפוק בחדר של צל, ואז אני מניח הוא פותח וכזה, יש פה את ז'אן, בא לי פרוש אותך. בחדר של צל יהיה מיטה, ויהיה ארסן לקוף שלו, עם פינה לדברים שלו, ו... ואני מבין לעצמי ככה את השימפנזה בחדר שלו על הארסל וכזה פותחים את הדלת ורואים אותו ככה מסתכל לכיוונכם מחזיק שני מצלתיים כאלו. לא, על מה אתה מדבר? מביאים לו עיתונים כל בוקר. הוא אינטליגנט, יש לו איזה 5-6 אינטליגנציה. לא, זה יותר נראה לי. כמה? מביאים לו עיתונים כל בוקר. זה עולה לאיזה 10? יש מצב. הוא יותר אינטליגנט מהגובלין שהיה לו. הוא אינטליגנט מגרוג. לא, לא אתה מגרוג. גרוג 7 אינטליגנציה. זה 10 אינטליגנציה. זה היה 8. זה 10, השימפנזה עכשיו עם 10. ככה עובדים צורות. שימפנזה עם 10. מביאים לו עיתונים, אמרנו, קנינו לו חליפה ללבוש, אז הוא בארסל עם חליפה, ויש לו עיתונים. כן, אנחנו מביאים לו. כן, כן, אינטליגנט נמצא, אז כאילו אני בא ומביא אותו וכזה, הנה, בוא תפגוש אותו. אני לא חושב שפגשת. יכול להיות שהקופי יש לו אינטליגנציה יותר גבוהה מהקיפר. אוקיי, אז אנחנו נדלג על זה כרגע עד שעידן יחליט מה הוא רוצה לעשות, אבל זה כזה, אתם משאירים ככה, זה השימפנזה, זה ישן, work it out, וכזה, what? וסוגרים את הדלת את השם אחריו, בוקר טוב. מהגורילה, שימפנזה. אוקיי, מה השאר עושים? אני שואל גם את השימפנזה אם היא רוצה תה. זה יהיה מאוד נחמד. לא, בכיף, בכיף. שיר ממשיכה, הולכת להיפגש עם אותם, עם אותה קבוצת הצילים שהיא פגשה באותה מסיבה עם אבריל, שהיא הלכה אליה. נמשיך בכיוון. איפה שמתי את השעון של זה? אמרתי משהו על זה. אמרת ששמת איפשהו, אין לי מושג איפה שמת, לא ראיתי את זה אף פעם, זה לא חשוף אליי. כן, זה בכוונה. וזה עליך. רגע, כן, זה כנראה אמור להצביע לכיוונך, וכולם אנחנו רואים את כולנו אותה כיוון. כן, אמרתי שזה חלק מהטוקן הראשון, מהאנטרי הראשון. אני עדיין לא אומר לך מה המטרה, אבל התקדמת אחד. אוקיי, אז פשוט תגלגל פרסוויז'ן. או דיספשן. למען האמת, תלוי איך אתה מתקדם לזה. לא, שיר מאוד פתוחה על זה שהיא מחפשת דייט למסיבה הזו. אם אני לא אוהב את זה, תגיד לי, אני אשתמש בסורסרי פוינט. תעשה את זה. אוקיי.
איך אני מעתיק את זה לאחד אחר? עשיתי לי חשק לתה, אז אני הולך להכין לי תה. תהנה. Enjoy yourself. Okay, process a two. כן, שיש מזמינה אותם לברנץ' במקום פנסי, כי יש לה את הזהב. כן, זה כזה, את הצילה? לא ידעתי שאת כזה קרנץ' איזה אלף מטבעות זהב. Bring us the finest stuff ever. כאילו, היא לבושה בבגדים מאוד מאוד מחוייתים, רק סגנון שונה לגמרי, כי הביא אותה מהשדופל, אז זה שונה לגמרי. כן. איר לקחה איתה את כל האצילים שהיא פגשה? לא, התמקדה על אחד. התמקדה על אחד, והביא את הפמליה שלו. אם אני זוכר נכון, הצליחה לעורר עניין אצל שניים, ובסוף היא התמקדה באחד. אוקיי. כאילו, אם הוא מוביל פמליה, אז תזמין גם אותם, אם לא, אז לא. לא, לא פמלה. פמליה. אמרתי פמליה. גם לא פמיליה? אני הכרתי את לפמיליה, אני... האם אברי רוצה לעשות משהו? או שאנחנו נחזור חזרה למידנייט? שאלת אותי. אברי, את יכולה להתחיל ללמוד הליכות או לחפש מישהו שמלמד הליכות? נכון, את יכולה ללכת להורים שלך. אני צריכה את המורה המעצבן שהבאתם לי בגיל 4. וכזה, או, החלטת שעכשיו זה רעיון טוב, כן, אני יודעת שלא ממש התאמצתי ללמוד פעם הקודמת, ואני משלמת על זה עכשיו. אז זה די, הדוד שלך ניגש לרולדקס שלו, שלף איזשהו כרטיס ומביא לך. אוקיי, יש שם כתובת כאילו? יש שם, כן, יש שם פרטים, שם, כתובת, רגע. אוקיי, אני הולכת לשם. אני כל כך רואה את האישה הזאת, אבריל, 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 ידעתי שתחזיר. 50 שנה מאוחר יותר, תחזר. כן, גם מדהים. תגרגלי פרסוויישן. את אומרת לה שזה לך או לך ולחברים שלך? לי ולחברים שלי. אז היא מבקשת 20 גולד לבן אדם ליום. אוקיי. הם יספגו את זה. אוקיי, אז תגיע מחר? מעולה, טוב, אני אתן לה את הכתובת של ה... שכחתי שאיך קוראים למבנה שלנו. טרולסקול מנר. טרולסקול מנר. אוקיי, בואו נחזור למידנייט. אוקיי. את צריכה להתקן אותנו בתאריכים. אוקיי, מידנייט מציצה פנימה לראות שאין אף אחד מטייל יותר מדי? בחדר שבו את נמצאת לא רואה אף אחד, אבל יש קולות מעבר לו. אני נצמד לקיר. בשביל להרגיש אותם, אם איפה הם נמצאים. איך להצמד לקיר הזה? אני מנסה להגיע למצב שכמה שקרוב לדלת, בשביל לראות אם ה-10 פיט שלי מאפשר לי לראות אותם. בגדול זה חריץ? בליינד סייט. חריץ? זהו, אני לא חושב... זהו, זה... בליינד סייט לא עבוד דרך קירות. בסדר, הוא נחש, הוא צריך להכניס את החותם שלו לחריץ, ואז הוא ירגיש. אני מסתכל דרך הדלת הפתוחה. בחוץ לדלת הפתוחה יש מה שנראה כמו חדר אוכל די גדול, שולחן גדול, מקום בצד להניח עוד כל מיני דברים. כרגע הוא לא ערוך, ובקצה השני, וממנו יש פתח למסדרון, ולעוד חדר שמריח כמו המטבח. ובמסדרון יש אנשים מסתובבים. זה הדלת היחידה שיש פה? החוצה? כן. אוקיי. אין פה שום סימן לבעלי חיים, אתה אומר. אין שום סימנים לבעלי חיים? לא. Oh, weird.
אולי קצת, כן. זהו, זה, עכשיו כשאתה שואל את זה, אני לא אומר את זה כי לא כתוב בהרפתקה בעלי חיים, אני אומר את זה כי חיים יחזיקו בעלי חיים, ממה שאני יודע עליהם. לא, no fucking way. כן, אבל יש, לכל בית יש בעלי חיים, פשוט, חלקם לא נראים. אין פה. בין פה חורים של עכברים, שום תלות, אורח של חולדות. לא יכול להיות שבית בלי חתול לא יהיה לו חולדות. יש אין, הדברה אין, מדהימה. זהו, אין להם... אולי הם... דבר של הקירות הם מאבן? כל החולדות מניסיון, כן. מה? זה לא מונע חולדות מניסיון, כן. כל הקירות מאבן, ואין משהו שנראה כמו חור של חולדה, או סימנים שלך בראש שעבר פה, לא מריחה שום דבר שמריח כמו חתול, ציפורים בדרך כלל, מקסימום, די כבר, מקסימום עוצרות למנוחה פה ומשיכות הלאה. אוקיי, okay, אז אני מסתכל על הקירות מאבן, ואני אומר, כמה אתם חושבים שהם אוהבים חתולי חוב? כנראה לא מאוד. אני לא הייתי מאמר על זה. לא יודע. פעם אני שמעתי על חתול רחוב שבאתו בו והוא התפוסס. אני שם איתם חבלה על חתול רחוב. אוקיי, אם אני מטיל רדיוס על טייני, מה זה הופך אותו בגודל? רגע, אתה מטיל רדיוס על טייני? טייני, אהר. אני מטיל על עצמי רדיוס והולך להפוך לחיה שלי טייני. השאלה לאיזה גודל אני יכול להגיע. לא, אם אתה, יש לך הרדיוס הוא על הצורה הרגילה שלך. When you wild shape, you turn into something else. Okay, אני נכנס מאחורי הספה, מותח את זה ואומר, טוב רבותיי, הופך לעצמי למידנייט, אומר לעצמי, טוב רבותיי, לבית שאין חולדות, צריך חולדות, ומטיל, קונג'רית, אני מעל לבל 5, עם חולדות. Are you freaking kidding me? וואו, זה כמו הפלג, זה אלה משון, יש להם עכשיו חולדות. It's a third level spell, when you cast at higher levels, you can choose one of the summoning options above, twice as many with a fifth level slot. אז 16 חולדות. מה? 24. למה 20? זה 8 ל-level? לא. זה שמינית. בחמש אתה מקבל פי שתיים ממה שכתוב. שבע זה פי שלוש, יואל. אוקיי. 16 חולדות ואני אומר, תקשיבו לי, טוב. יש צבא של חולדות בשורות. אנחנו הולכים לעשות בלגן. אני רוצה שתתפזרו בבית, תעלו למעלה, תרוצו, לא אל תצאו מהבית, אבל תתפזרו בכל החדרים, תעלו לחדרים, תעלו לקומות העליונות. all over the place, ורק תרוצו, תעשו dance action ותרוצו. בשלוש, שתיים, אני הופך לחולדה בעצמי, קום! אוקיי, איך, אז אתה, בעיקרון אתה מגיע לזה מנקודה של בוא נעשה בלאגן. אני רוצה לטייל בבית, עם כל המלאגן. משתמש בחולדות בתור הסחת דעת, ולעבור כמה, לראות כמה שיותר בבית, למצוא את החדר הדיבה של הבעל. אוקיי. דבר ראשון, תגלגל לי dexterity saves לחולדות. תגלגל, נגיד, שניים ונקרא לזה בשביל כולם. Fireball, fireball, whatever fireball does. I can fireball the house אם אתם ממש רוצים, זה הצלחה נהדרת. That's not what you do. מה בוא נעשה דקסטריטי סייב של חולדה, יואל? יש לה דקסטריטי סייב של פלוס 1. אוקיי,
פלוס אפס. אני מחמה עם אירן אמר. 23 ו-21! רגע, מה? מה? 5 ו-16. אוף. נו טוב, 16. איך? רגע, קונג'ר אנימלס זה קונסנטריישן, נכון? רגע, אני מניח... אני לא חושב כמה תתה, הם בסדר. רגע, זה רט, לא ג'יינט רט, נכון? זה רט, רט. משום מה, כרגע, כל פעם שאני פותח משהו... כל פעם שאני מפתח אייטם, אני יכול לפתוח אותו רק פעם אחת. זה ממש מתסכל אותי, ואני לא יודע מה קורה בו. אוהו, הצלחתי להגדיר את זה. יש מצב שזה עשית עדכון לא מזמן של התוכנה, לא? יצא עדכון ל... יצא הרבה עדכונים. אוקיי. אוקיי, the some creatures are friendly, role initiative, if you don't issue commands, they defend themselves. issue command? כן, you command them verbally. כן, הוא אמר command verbally. מה להם general command? כן, חוץ מזה זה concentration. אז ברגע שמידנייט שולחת אותם, אז מתפרצות צרחות בכל הבית, אנשים צורכים על חולדות, ושומעת כל מיני שקשוקי שריון של אנשים שמתרוצצים. וצעקות של תפסו אותם, אסור לתת, שהמאסטר לא יראה ודברים כאלו. עכשיו אני רוצה שמיד את הגלגל חקירה. היינו צריכים לתת לה את האדבנום אינטליג'נס. אתה חושב שזה היה עובד? גם הייתה, אם הייתה אומרת, כאילו עקרונית אם הייתה אומרת היית נותן את ההדבנד ויש לי משהו שותן לך יתרון בזה. אני הולך לזה, זה שלא נתתם זה החלטה. זה היה intimidation, לא investigation? אם הייתם נותנים לה את ההדבנד, היא כנראה לא הייתה עושה את הדבר הזה מלכתחילה. זה יעיל, זה יעיל. אתה יוצא כאוס, ובונק. ותן לי athletics של אח וראש. הם די אתלטים. אגב, נראה לי הם יעדיפו אקרובטיקס. זה מינוס 4 אתלטיקה שלך בראש. זה לא נגד גרפל, הם לא יכולים לעשות אקרובטיק? לא, לא אמרתי גרפל. שום נקודה לא אמרתי גרפל. זה מינוס 4. זה נאצ'רל 20. אלה עכברים סופר אקרובטיק. בתוך כל הבלגן, מינות עושה בירור מהר בין כל החדרים הקרובים ויחסית מהר מוצאת חדר אחד נעול ומצליחה להשתחל תחת לדלת. החדר הזה הוא כולו... בעוד שאר הרצפות פה הם בעיקר שיש או אבן פשוט, החדר הזה מכוסה בשטיח אדום כמעט מקיר לקיר. יש שולחן עבודה גדול מאוד בחלק הרחוק שלו וליד הדלת עומד מה שנראה כמו חליפת שריון ענקית אתה יודע מה? יאללה, בוא נעשה את זה. תן לי רגע לשלוף את זה. רול אינישטיב נגד אנימייטד ארמור. יאבי. אני חושב שזה עשה זום על רגנר ברגע ששחר כתב את זה. מה הדבר הזה עושה? אני לא רוצה להגיד לכם את הכל על ההתחלה. אז... תאר למידנייט את האפקט, אני תגיד לנו. מה ה-AC שלך בראש? ממש נמוך. 10. עגול. 10. וואו, זה היה נמוך. רגע, יואל, תגלגל די 4 פלוס 1. תראה כמה נזק אתה חוטף לעצמך כשהוא פוגע. 2, 3 hit points. מינוס, לא רגע, זה פלוס או מינוס?
זה מינוס. סורי, מינוס אחד. זה מינוס אחד. אחד. אחד זה ה-HP של האחבר. אז השאלה היא, האם, איך נראית המידנייט שמופיעה על הרצפה כשהיצור, החליפת שריון העצומה הזאת היא פשוט, ברגע שמידנייט נכנסת ומרחכת ומסתכלת, פתאום החרב הגדולה העצומה שלו וחותכת את מידנייט החוצה מהחליפת החברו שלה. אוקיי, אם מחזיקה את היד כי היא נחתכה ביד, כאילו, רואים שריטה, מידנייט נראית כמו מידנייט, היא לבושה בסמלה עם סינר עליו, מגן עץ, וכל הציוד שיש עליה, כי בצורת חיה לא אכפת לה ללכת עם כל הציוד, ומסתכלת עליו במבט של... אבל אמרו לי לא לטבור את המקום, תראה מה אתה הולך לעשות עכשיו, כאילו לא תחת שום היותה לנושא. אוקיי, הוא הכתיע את זה. רגע, עוד אחד? אם אתה תוקף זה בחיסרון כרגע. זה בחיסרון כרגע. אוקיי. אבל שניהם פספסו, לא? לא. אז מה שלא פספס, גלגל. מה ה-AC של מידנייט? בצורה הסופית, האנושית שווה. כן, אז זה פוגע, ועושה עוד... סליחה, הראשון עשה 10, לא 6, והשני עושה 11. אז תוריד את זה בהתאם, וזה נראה שהוא ממש מתחיל לרדת מהמעמד שלו, לא אכפת לו מה מידנייט אומרת, הוא פשוט נכנס בה. והדבר הזה עושה רעש, הדבר הזה מעיר את כולם. זה די, נראה שמידנייט יכולה להיות בטוחה שאם היא לא תסתלק מפה ברגע זה, השאר השומרים יגיעו מהר מאוד. אני טוב, קופץ על השולחן אני יכול? כן. כן. רן, לא שומעים אותך אם אתה עונה. כן. אוקיי. אוקיי, הסינון רעשים הזה מעצבן אותי. איפה הוא נמצא? Noise suppression. Stop it! ריאקשן, אני שולף שלושה בולס מה... Bag of Tricks וזורק אותם. Oh boy. זה לא אקשן לאחד? לא, זה אקשן לשלוף. לא יכול לשלוף את שלושם. איפה האייטם הזה? כל פעם אני לא רוצה אותו. תכתוב Bag of Tricks ותמצא אותו. 10 Bag of Tricks, יש לכם גישה לזה. לא, זה אחד. You can use an action to call it one. כן, רק אחד. אוקיי, אחד. וזה חמש, זה... בלק בר. לא, כתוב בבון. אתם לא רואים בבון? אה, בבון? בבון זה 3. אה, שינית את המספרים. המספרים השתנו. אבל הוא כבר אומר לכם מה יצאתם. סבבה. אני אומר לבבון, שמור מרחק. זה אקשן. בונוס אקשן. הצלחתי יורד הכל בבון. שמור מרחק ממי, יואל? מפלצת הזו. אוקיי. אני מנסה להסתכל על השולחן. יש משהו מעניין על השולחן? יש כל מיני ניירות וחוברות וספרים עליו. ויש בצד השימושי שלו כמה מגירות. אין לי בונוס אקשן מעניין, אז אני אנסה לרדת מהשולחן ולהסתתר מתחתיו. אוקיי. כן, זה עדיין סמול קריצ'ר, ואנסה למנוע מהייצור הזה גישה ישירה אליי, זה מה שאני עושה יותר מדי בה.
אני מניח שבבון עושה את הדיפולט של דודג' כי הוא לא יכול ממש ללכת כרחוק שהוא יכול בתוך חדר. כל עוד אקשן בלק רוט על המקד שלי. אי אפשר, אנחנו אפשר, לא משנה, זה לא לחש. אני סטום. אני עם כאב ראש. בלק רוט. אוקיי. היצור מתקרב לכיוונך. ואת רואה שבאמת מנסה ללכת מסביב לשולחן, לא לפגוע באותה מדי. והוא מתחיל לחטט שם בפנים, ואנחנו נעשה את זה. אני פשוט אעביר לפרייבט ג'י אם רול, ואז אני אגלגל את זה, ואז יהיה יותר נוח. זה היה קריטיקל היט. עדיין בחיסרון? לא. עדיין בחיסרון? אוקיי, 18 עדיין פוגע. Half cover מהשולחן? משהו? הוא כל כך גדול שהוא פשוט מושיט עד מעבר. ועובד, הוא פשוט מושיט עד מעבר, תופס, מוחץ, 34 damage, אם אתה רוצה לדעת איך זה מתחלק, זה 10 bludgeoning ו-20 cold. בלאג'ינג 20 קול, זה לא משנה, אוקיי. והוא שולף את מידי את החוצה, מחזיק אותה ביד. אוקיי, זה לא היה כיף. אם מידי דעת אבזור ואלמנט, היא יכולה לקבל חצי נזק מהקול. היא לא. זה לחש של דרואיד. ולא משהו שאני משתמש. והוא תופס אותה ומחזיק יור גרפלד, ושולף אותה החוצה. אוקיי. ואז... הוא פשוט מחזיק, כן, גרפלד, והוא מחזיק אותך באוויר. אוקיי. ואז הוא ידפוק אותך ברצפה. גלגל לי דקסייב. You slam into the ground with great force. והוא עושה עוד עוד 8 bludgeoning damage. אוקיי. מה עכשיו? תורי? כן. פולימורף לבבון. אוקיי. Why not? Fuck this. ברונדו. אתה מבין את ההשלכות של זה. כן, כן, אני מבין את ההשלכות. אף אחד לא יכול לזוז. הרבה ממנו לא, ההשלכות הפוליטיות של זה. אני ב-15 hit points ואני מידנייט. כן. אוקיי. ברונטוזאורוס ממלא את החדר. לגמרי. אין מקום בשבילו פה. אני יודע. סקוויז. כן, כולם נמחצים לקירות. כן? בונוס אקשן ציפור. אני משער שהדלת נפתחת בשלב הזה. זהו, רציתי להגיד שבשלב הזה אתם שומעים שמעת רישרושים מחוץ לדלת, כאילו מי שנסה לפתוח אותה, אבל היא לא מצליח. אוקיי. אני ציפור קטנה, אני משער שהוא לא יכול לתפול בשינוי צורה, אני לא יכול לאסוף לי גרפול, אני... הוא יצטרך לגרגז מחדש. אוקיי. שוב, ציפור קטנה. ואומר לברונטו, שבור אותו. אוקיי. למה אתה במיוט? בהצלחה עם הסטאמפס, כי אני מניח שטייל אין מקום להקות איתו. ברונטו, ברונטו. תיאורטיקל ברונטוזאוס. תיאורטיקל ברונטוזאוס, כן. אני משער שהתקרת עץ בין הקומות לא עומדת בדבר הזה? לא קורה עדיין משהו. אוקיי.
הוא פשוט נתקע בה. פולימורף לא שובר דברים. כן. חלק מהבעיות של הלחש. אני מעליד אבל נזרום עם זה. הברונטו אחר כך יכול לשבור דברים. אוקיי, מה שמעניין אותי זה קודם זה מה מין דייט עושה. מה שקודם מעניין אותי זה מה מין דייט עושה. מין דייט אומרת לו לשבור את הדבר הזה, הופכת לציפור, ומנסה לראות אם יכולה להשתחרר בשביל לעוף משם. אוקיי, אז בשביל הדרמה המעניינת, ברונטוזאורוס ממלא את החדר, מוחץ את כולם לקירות, שומעים את הקרנץ' קצת שהלוחות שריון של הדבר הזה קצת מתחככות, ואז כשהוא מחזיק משהו שהוא מצפה שיהיה קטן, אבל בגודל חתולי, פתאום הופך ל... אני מניח המינג ברד, אז הוא מאבד אחיזה, אין no other way about it, ואז מילה פשוט מתחת לדלת, ואז לאן? חזרה לארובה? דרך ארובה. אז כשהיא מחליקה מחוץ לדלת, יש פשוט המון של אנשים מחוץ לדלת, חלקם נראים כמו משרתים מפחדים, חלקם שומרים בשריון שמחכים ליד הדלת, מישהו מדי פעם מנסה את הדלת למרות שהם כבר יודעים שהיא לא תפתח סתם לבד ולא רוצים לשבור אותה, ופשוט ממשיכה, במולה אף אחד לא שם לב ומינה יצאת החוצה מהחלון. האם היא משאירה שם את החיות? אוקיי, אז אני חושב שהיא יכולה לראות את הבית משקשק קצת בזמן ש... שעושים שם צרות. תן לי רגע לבדוק משהו, אמרנו לברונטוזאורוס יש... 121 hit points. 20 ריץ' 10-9 יואל, לא, אתה משתמש בסטומפ, לא בטייל במצב הזה. אתה לא יכול להצדיק לשימוש בטייל במצב הזה. סטומפ! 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 תגלגל לי קוף 20 כי ביקשתי. זה מה שחשבתי. יש, שומעת ורואה כל מיני כשהבית קצת זז ורועד ואחרי כמה שניות זה פשוט נגמר. בספה בחדר שאני נכנסתי יש מכתב קטן כזה ברכות ממלכות, זה הולך להיות שבוע ארוך ויום יומי. היא עפה לאחוזה, איפה שהיא אמורה זה, והיא נכנסת מתחת לאיזה מיטה בצורת חתול ומלקקת את הפצעים בצורה שאף אחד לא נמצא אותה כרגע. אני מניח... איזה מיטה רנדומלית איפשהו בבית. יש חתול למלקק את הפצעים שלו. אני מבין שמידה היית רוצה להשאיר את הרושם שמד גוף הוא ג'סטר היי לבל קאסטר? כן. הוא היי לבל קאסטר, זה ברור שיעשו שיעורי בית. אוקיי. שזה יראו את כל השטויות זה נניח. אוקיי, זה מה שאני עושה. מין גם לא מדווחת לאף אחד שזה קורה, זה כאילו... כאילו באיפשהו בעל... לא, לא, זה טוב! אמרו עוזבא, ושאנחנו נעה למינאייט כזה... לא, טוב, אחרי כל זה אני אתאר עצמי שכולם ככה נפגשים בארוחת ערב סוף היום, כזה... נו, מה אתם עשיתם היום? כזה... כולם מסכימים מינה... הלכתי להרגיל לנו שיעורים בהליכות מנימוסים, הלכנו לברר בארכיון, אז כולם כזה... מידנאייט וכמין כזה... לא, מינאייט לא נמצאת בשולחן, היא לא שם פשוט. כמו שאמרתי, בסוף היום אברוס שולח, רגע, השגת לך מכתב עם חתום, משהו? מישהו ראה את מידנייט? מידנייט, אני שומע אותך אומרת שאת לא זמינה כרגע. אולי נכתב. חושבים שהיא הסתבכה? זו מידנייט, התשובה היא כן.
אולי כדאי שנתחיל ללכת לכיוון המסודה לראות מה קורה שם? לא, אני לא רוצה ללכת לשם גן בלייזינג עדיין. זה יסגיר את זה שאנחנו מתקרבים. לא אמרתי גנס בלייזינג, אמרתי לטייל בסביבה, עדיין מותר לנו ללכת. יחב תוזר. מותר לנו? כן, כמו שאמרתי, לא בא ללכת להפציץ שם דברים עדיין. לא אמרתי להפציץ. אני לא אמרתי שאתה אמרת להפציץ, אני אמרתי להפציץ. אמרתי שלא בא לי. אמרת שלא בא לך ללכת להפציץ, אני אומר שלא חייבים להפציץ. אפשר פשוט ללכת בלי להפציץ. לא, אם הם יעשו משהו לביטנייט, אז... כן, אני אפציץ, אתה לא חייב. אז את מעדיפה שם משהו... אוקיי, אז את מעדיפה לא להיות שם רק בשביל לא להגן על מידנייט, כי אם איתי שם להגן. אתה רוצה שאני אעשה לך את המשבר הדיפלומטי הזה? אני הייתי מנסה לא, אני פשוט מנסה להבין. אני מזהיר, אני אומרת לך, עדיף שלא ללכת, מקסימום נגלה ממידנייט אחר כך. אל תכניס את עצמך אף פעם למצב שאתה יודע שתפעל בצורה לא טובה בו. אם את חושבת שהחברה שלך הסתבכה, את לא חושבת שצריך עזרה? קשה להיפטר עם מזיקים כמו מידנייט, זה בסדר. She's like a cockroach. היא יכולה גם להיות אחד. הבנתי. תראה, מידנייט היא באמת חזקה, אני ראיתי אותה בקרב. קשה להיפטר ממנה, קשה להיפטר ממני, קשה להיפטר ממך, קשה להיפטר מאבריל, אברוס קשה להיפטר ממנו, אלא אם כן דראום חרב רעילה פוגע בו, ואז נפטרים ממנו בשנייה. Happen one time! One time! You die one time from a draw and they never let you live it out. אוקיי, יש לי עכשיו את זה והוא חושף את הטיליון. יש לי את זה, עכשיו זה לא יקרה יותר. מה זה הטיליון הזה? רגע, ומה אם אבריל תכניס לך גרזן חזק? זה סיפור אחר. אברוס, אתה צריך טיליון כזה, ומראה את האמולט אוף הלף? כזה! שטויות, אתה צריך טיליון... או שטויות, הוא צריך טיליון כזה, רגנר מראה את ה... האנד שלך לא יעזור לי. אל תהיה כל כך בטוח. מורדין הוא... נכון שהוא האל הראשי של הגמדים, אבל... אני בטוח שהוא יסלח לך למרות שאתה לא גמד. אתה יכול להפוך את עצמך לגמד, לא? יש הרבה אנשים, כן, עוד שנה. זה מספיק בשביל מורדין? רגנר, אם אני נראה כמו גמד ונשמע כמו גמד, האם אני גמד? או שצריך את החגורה האגדית של הגמדים שהופכת מי שלא גמד לגמד. החגורה האגדית של הגמדים היא לא בהכרח הופכת מישהו לגמד, הוא רק מגדל, הוא יודע גמדית והוא יודע לדבר, ויש לו זקן שגדל, הוא לא נהפך להיות גמד, ואתה לא חייב להיות גמד כדי להיות חסיד של מורדין. אתה רק צריך להיות, לאהוב את הבנייה, לאהוב את היצירה, ולהבין שזו המהות בעצם. אני אוהב ליצור קסם. זה מה שאני אולי אעשה יום אחד. אתה כרגע עושה את זה, לא? כן, אבל אולי אני אצור אברוס מגניפיסנט משהו. אני לא יודע, לא חשבתי על זה. אברוס, היא כזה מוציאה כזה בולץ מהודר להנדקרוס. אתה יכול להפוך לי את זה ל... לעשות שגם זה יעשה צל כמו של צל עושה? מה זאת אומרת? כלום. כלום? אוקיי, כי לא הייתי בטוח. אז את מבינה שזה 2000 גולד. אבל אני צריכה שניים כדי להיות יעיל. טוב, אני אחשוב על זה אחר כך. על 4000 גולד, בוא נשים את זה בזה, זה יקר. טוב, נשאיר את זה לאחר כך. מה שכן, אנחנו אולי צריכים את העזרה שלך לשכנע את הבן אדם. כאילו, גד דמת, אנחנו לא משיגים את הזה של הבית, וזה ממש מעצבן. איפה הוא נמצא? אנחנו צריכים את התשומה של הבן אדם. של האציל? כן. אחרת, הוא לא נותן לנו. גם אנחנו לא מצליחים לשכנע אותו. חשבתם לשלוח לו מכתב מזויף מאציל אחר עם חתימה של... נה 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 נה, רציתי לדבר איתך, אתה מוזמן להחזיר לכתובת הזאתי. ולראות מה הוא יענה. אולי הוא יחתום על זה בשמו, אם האציל האחר חותם בשמו, רק כדי להיות מנומס. למה אציל מזויף? יש לכם אצילה לא מזויפת.
כן, אבל אנחנו לא רוצים שיקשרו, אבל אנחנו לא רוצים שיקשרו קשר בינה לבין מה שאנחנו תחילים לעשות. למה שלא תשלחו את מידנייט שתיכנס למקום של התוכניות ותגנוב את התוכנית במקום לגנוב מכתב? נכון, זה אפשרי, אבל שנייה, שאלה, מידנייט, מתי הופץ? תפסנו אותך הרבה זמן. אני פחות מעדיף שהיא תגנוב במקום ש... סילברהן. כן, אני פחות מעדיף. הייתי יכול לבוא ולחשף את הבן אדם ולגרום לו לתת לי את הדברים האלה. מה אם נעתי עליו קסם? אולי פשוט לבקש מסילברהן את התוכניות של הבית וזהו? אפשר. מה אם נעתי עליו קסם כשהוא בדרך לעבודה? או, אני יודעת. בוא נלך ל... אסבלה רוזנר. אני אשאל אותה. הגנבת שהייתה עם האמת היא אמורה להיכנס לשם, נכון? היא גם אמורה להיכנס לבית. כן, אבל היא הצילה, אבל בוא נבקש ממנה את התוכניות אם יש לה, או גישה אליה. יאללה, האמת שזה רעיון באמת ממש טוב, בוא נלך לשאול אותה, היא בטח יש לה את התוכניות של הבית. אוקיי, לכו לשם מחר, אני עסוקה. אוקיי. כן, את עסוקה. שיר ורגנר, יש לנו מחר שיעורים בנימוסים והליכות. מתי? גם אני צריך. רגע, באיזו שעה? זה, אוקיי, אני, איך שאתי חושב על זה, זה משהו שידרוש ממי שרוצה להשתתף את כל היום, אבל בתמורה לזה, אני חושב על משהו כמו, על כל יום שאתם משקיעים בזה, אתם מקבלים פלוס אחד, כזה פלוס וואן פורוורד לכל מיני דברים שתצטרכו כדי לראות במקום. To not stand out. אני לא צריך, אני לא נראה לי, כאילו, אני כן צריך ולא צריך. אני לא מתכנן להיות שם. אני לא הולך להגיד שזה יהיה לכל בדיקות קריזמה או משהו כזה, או לבדיקות קריזמה נגד הצילים, אני אומר, לגלגולים רלוונטיים כדי לראות כאילו אתם שייכים. אוקיי, אז בואו נעשה את זה ככה, אז אני אשאיר את הבחור שלי על אש קטנה, ואני אעשה יום עם השיעורים ויום שם. בסדר, אבריל? אני לא צריך את זה, אני אלך ללמוד קסמים. וזהו, אני אדבר עם אותי מחר. אז אבריל ושיר עושים את זה? זה רגנר, הוא גם נכנס כעציל. ובידי תמרים את היד. רגנר גם צריך להיכנס כעציל, אני היחיד שאלך ל... מה את יוצא ויוצאת מהמחבוא שלה, שאתם מגלים שזה שידה בחדר אוכל? נמצח על השידה של החדר אוכל? יאללה מידנייט זה לא יעזור, יש לך פטור. אבל אני רוצה. וזה לא... חסר תקווה. לכי לגנבת עם... לכי לגנבת מידנייט. לא, אני הולך לגנבת. אתה הולך לגנבת לבד? כן, מה אני צריך את מידנייט? מידנייט מאוד יעילה. שוב. אני רוצה ללמוד לרקוד. בואי מידנייט, יאללה. אני אלמד אותך לרקוד. DM. I have an interesting question for you. אוקיי. spell animated object. הוא מאפשר לי לשלוט בעצם על חפצים. האם הוא מאפשר לי לדבר עם חפצים? לא. חבל. זה יכול להיות מעניין. אתה יכול לקחת חפצים ולנקוש אותם ככה ביחד ואז כאילו לעשות מורס קוד עם מישהו שאולי מבין את זה, אבל זה נראה לי המקסימום. אם אתה רוצה, משהו תמיד יעיל זה להוציא מיטה מחדר ולגרום להרביץ לאנשים. או אם אתה עושה את זה אנימציה של מקלות ואז אתה יכול לסדר אותה בצורות שונות כדי לצייר מילים. לא, רציתי ממש לראות אם אפשר לדבר עם האובייקט. אתה יכול לעשות תיאטרון בובות בלי ידיים. אוקיי, עוברים הלאה. האם רגנר משתתף בשיעורי נימוסים והליכות? שור. אוקיי, אז אני מצפה שכל אחד מכם יוציא את הכסף וירשום עצמו כמה כאלו הוא עשה בהתאם. אתם רוצים שאני אוריד לכולם כבר מהכסף של החור? כן, כן, תוריד מהחור. כמה שיעורים את הולכת? בוא נראה את ההתקדמות וכמה אני אצטרך. למען האמת, בואו נמדוד התקדמות בזה, פשוט תעשו גלגול קריזמה נטו, ה-DC הוא 10. אוקיי. אם אתם עוברים את זה, זה הצלחה. אתם יכולים לרשום.
קריזמה עם מינוס אחד, let's go. ה-DC הוא 10. אני אשתמש בסורסרי פוינט. בסד, בסד. רגע, אז מי... אני אשתמש בסורסרי פוינט. רגע, אז מי אתה תשאר בשביל זה? מי מת הולכת, גם אם אומרים לה שיש שם משימות אחרות, היא תופיע שם בכל זה. אוקיי. שיר לך שאלה הראשון. כן, זה שיר לא כך טובה בדברים האלה. אני לא רואה את הגלגולים, זה ממש מבאס. אני לא יודע, הם פומביים. אם הצער של אבריל כנוביליטי יהיה יתרון בזה, אבל... לא, אני מקבל את זה. כן, זה משהו שצריך לבוא יותר בקלות. ערן, תגיד, זה גלגל? כי אני לא רואה שום גלגול. שלך אני לא רואה. תוודאו שאתם נמצאים על פאבליק רול. לא, זה לא משנה, אני אמור לראות אותם בכל מקרה. לא, אבל בכל מקרה, כי אני לדוגמה לא רואה את הסקיל צ'ק הרגילים שלהם, אלא אם כן הם גלגלו פרסוויז'ן או משהו, שזה לא אמור להיות. רגנר ואבריל יוצאים מהשיעור, וגם אם יוצאים מהשיעור הראשון עם קצת החכמה, שיר צריך לחזור לשני. מה אברוס רוצה מבלק וייפר? זה מצחיק ששיר צריך לחזור, היא הקריזמטית כאן, אני מנוס אחד. אבל לפעמים אתה תופס משהו יותר מהר ולפעמים לא. הוא יבוא לבלק, הוא יבוא אליה לוונדל רוזנר. למה? לא וונדל. אסדל? אסדל? אני רושם, רשמתי את זה. השם שלה? אסוול רוזנר? אסוול. אסוול. נו, אז לא צעקתי. אה, זה בי. אסוול. אסוול. כן. זה מפתקים שלי. שלח. אוקיי. אסוול רוזנר. והוא פשוט יגיד לה, תגידי, יש לך את ה... כאילו, נעים מאוד להיפרש. יש לך במקרה את ה... מפה של הבניין? לא. קשה מאוד להשיג תוכניות של בניינים של הצילים. אתם מנסים להשיג תוכניות? איך אתם עושים את זה בינתיים? הלכנו לבית של... כאילו, הלכנו לבית העירייה עם מכתב חתום של הלורד, אבל הם לא הסכימו כל כך. הצלחת לגרום לו לחתום על מסמך הזה? השתמשנו בחותמת שלו. זה לא מספיק, צריך את חתימה אישית. כן, הבעיה שאנחנו לא... אנחנו צריכים לחשוב איך אנחנו משיגים חתימה אישית ממנו. יש לי רעיון גאוני! רגע. כן, זה או ללכת לשם ולמפות את זה לבד, או להוציא, או לקדום מהארכיון של העירייה, בהצלחה עם זה. דרך אגב, אם תעשה את זה כנראה שסילברהן תהרוג אותך. אנחנו לא מתכוונים לגנוב, אנחנו רוצים פשוט לבקש. או... אני מניח אפשר לשחד אותנו? בשביל לקבל תוכניות? חוץ מזה, כן, תגרום לו לחתום על אישור להוציא אותם. את אצילה. כן. בוא נגיד... אציל אחר היה שולח לך מכתב עם הזמנה למשהו והחתימה שלו. היית חותמת חזרה? על מכתב חזרה? אני מבינה לא תולך. סביר נניח שהוא יחתום רק בשם פרטי, וגם אני, אם כבר, לא חתימה מלאה. הבנתי. אוקיי, כן, חתימה מלאה. או מקסימום גברת רוזנר. הבנתי. עוד שאלה לי אלייך. איזה מסמכים כן היית נגיד חותמת חתימה מלאה? נגיד היה לי גישה לבית שלו, והייתי צריך לחפש דף ספציפי עם חתימה מלאה. חותר כל נושא פיננסי, עברת נכסים, תשלומים, חובות. מישהו העביר הרבה נכסים בזמן האחרון, נכון? כן. אולי יש אפשר לדבר עם מישהו שהעביר, קנה נכס ממנו. זה יותר קל מאשר לדבר עם... תלוי אם אתה מדבר, אם זה... הוא מכר חנות לבעלים החדשים שלו, כנראה זה יותר קל מאשר אם הוא העביר עלות על איזשהו נכס לאציל אחר. זה נכון. שוב, גם תלוי באציל, אציל זוטר או אציל זה. יש לנו רמות פה, אבל אוקיי, אוקיי. עם זה אני יכול אולי לעבוד. אוקיי.
תודה רבה. אם יהיה לנו את התוכניות, אנחנו נשמח להקפיץ לך את זה כדי לעזור לך. מה אתה מתכוון לעשות עם המידע הזה? אתה שואל אותי כשעם או כדמות? כן. אוקיי, כדמות, האמת היא שאני צריך להבין איך אני יכול לחקור את מעברים פיננסיים של, כאילו, של נכסים בעיר. גלגל אינבסטיגיישן. האם אני יכול לגלגל ביתרון כי יש לי את המשקף, שזה לא קשור? לא. רק מוודא. זה עניין של לחפור ברשומות. אוקיי, זה בסדר. אבל עוז טוב ולחפור ברשומות. זה ליר לי מה שהוא עושה. זה היה 20 או 1? 1 טבעי. העברות נכסים, דברים כאלו, זה בדרך כלל המטר או פאבליק רקורד, ואתה יכול די בקלות למצוא ולברר ולדעת מי הוא עבר למה, ואתה עושה את זה כל כך יעיל שאפילו אף אחד לא מתערב לך מה שאתה עושה, אתה מסיים את זה ביום אחד. אתה מוצא שבאמת איזשהו כנראה אביר לשעבר שמנסה להתקדם העביר לידו בעלות על איזושהי חווה קטנה מחוץ לעיר שכן, קסלון תעביר לו. זה הרבה יותר קל. אוקיי, זה רק לדבר עם האביר, ללך לדבר איתו, לשאול אותו מה קורה, מה נשמע. אהבת אלון, זה הרבה יותר קל, כאילו הולך לקרוע את האביר במכות עד שהוא יעביר לו את המידע. מה? אני הולך להציע לו שהוא פשוט צריך להביא לי את המסמך. I'm just going to, you know, make a suggestion. טוב, אתה עדיין יודע שזה, אם תופסים אותך בזה, you're screwed. זה מחוץ לעיר. זה מחוץ לעיר גם. עדיין. אני לא יודע אם זה פח, אבל... אוקיי, אתה לא יודע, אבל אם מדובר במישהו שהוא אזרח העיר, אתה בבעיה. קח את סקרול איתך, אנחנו נשאיר את סקרול מקורקע בינתיים, כל פעם שחק את מידנייט. אני צריך, זהו, האמת היא שאני אקח כנראה את מידנייט איתי, לגיבוי. מידנייט עסוקה בלימוד לרקוד. כן, אנחנו עכשיו ב-21, נאום חדש. טוב, אברוס יעשה דיסקאי סלף. היי אלף כזה מתנשא שלבוש בבגדים מאוד יפים כזה לפני שהוא ניגש לבן אדם, ותן לי איזה כמה דקות לחשוב איך אני ניגש לזה. בסדר, זהו, כי תמיד אני שוב נזכר במה שמעת קולוויל אמר, כשאני בונה את האתגרים האלה, כשאני חושב על איזה בעיות אני שם לכם בדרך, יש לי איזה 2-3 רעיונות לאיך לפתור את זה, אבל אני רוצה לשמוע את שלכם. כן, אז תן לי איזה 2 דקות לחשוב איך אני ניגש לבן אדם בתקווה בצורה לא התקפית, כאילו אני רוצה לנסות לשכנע, אבל אני רוצה שזה יהיה כזה, אולי, כאילו, פרסואיז'ן זה קשה, כאילו, כי הדמות שלי גרועה בזה. מי משתתף בשיעורים ב-21? אם מאפשרים מידנייט, תלך לכל השיעורים, כל עוד מישהו הולך היא תלך לשם. זה משהו שמעניין אותה. תוך כדי שהיא ממלמלת לשיר Bunch of Bumbling Bumbling Baboons. Bunch of Bumbling Bumbling Baboons. אתם יודעים מה? אני אעשה קאפ על המקסימום שאתם יכולים להשיג ב-5. זה הגיוני. שיר עושה סוג'שן למידנייט, תפסיקי לבלבל לי במוח, והולכת... הולכת להמשיך להתקדם עם האציל, האמת היא, תלך אחת האצילות שהיא מכירה פה ותבקש, תשאל את אזוון, את רוצה לבוא איתי לדאבל דייט היום, לשכנע מישהו שיהיה שם איתי נחמד, שיהיה לי עד ראייה קל להשגה? היא פותחת מולה שהיא רק רוצה אותו בתור עד ראייה, שזה ברור, כאילו, לא לעבוד עליה, בוא איתי. לא קריזמה סייב? סג'שן זה... נגד את זה, זה וויזדם. בנדין פארם בבר בבונט. זה 17 עדיס, יואל. וזה וויזדם, לא אינטליג'נס. לא, אני שגורתי, פרדתי מספיק טוב, די. עברת 17? כן. יופי. יש לי אותו מודפאר בשניהם. אוקיי.
מיני בארוחת הבוקר של אותו יום אומרת לכם, אין שום קשר לברונטוזאור שהופיע להם בתוך החוזה, whatsoever, וזהו, וכמה מלכת, או מנסה לקום וללכת, אלא אם מישהו תופס אותה. כן, זה כזה, זה כזה, איזה ברונטוזאור? מידנייט, לאף אחד אין חשוד אחר, אני אשמע על זה בעתיד. טוב, אוקיי, אני אקח 2,000 גולד מה... 2,000 גולד זה בסדר? 2,000 גולד. אוקיי, אני אוריד מה... לא אוריד או שאתה מוריד כבר? תוריד, אני אוסיף לעצמי. 2,000 גולד זה הרבה. כן, אז אני מוריד 60 גולד על שלושתכם שבשיעור, אני מניח? יול, אתה יכול להשלים לונג רסט. מי הולך לשיעור? אני. פרקתי 10. הגמדים והחתול. אני מוריד עוד זהב על השיעור הזה. אוקיי, אז רגנר ואבריל, תנו לי קריזמה צ'ק, אבריל ביתרון. טוב, שיש יתרון? אחד, ניסן גאון, קריזמה צ'ק. מי נהיה בשביל שיהיה להם מי לרקוד, היא לוקחת את הבאג אוף הולדינג, מוציאה בבון ורוקדת עם הבבון? רגנר לא הכי טוב בזה. קורה. אוקיי. הוא תקוע בהליכות הגמדיות, שזה חצוב באבן מבחינתו, זה קשה להתאים. הוא גמד משבט מכובד, זה קשה לו. מה אתה רוצה? הוא כל היום גם בשריון כבד, זה לא קל. זה לא קל. הבנתם? אני אהבתי את זה. כן. אוקיי, אברוס. אוקיי, אברוס ייגש, כמו שאמרתי, לבוש כמו אלף מכובד כזה, מגלימות קוסם כזה, ש... לא יודע, גלימות שמצביעות על קוסם. פאקינג. בו זה כאילו מאוד שונה ממה שהוא לבוש בדרך כלל. והוא ניגש לזה, והוא דופק על הדלת של החווה כזה, וכאילו יש לו ערמת מסמכים וזה. הוא כזה דופק, ויגיד לו כזה, שלום. אני... שקר כלשהו. אלף ניים. ג'ק, אני ג'ק. נעים מאוד. ורי אלפיש ניים. ורי אלפיש, אני אגיד לו אלפיש ניים, כי אני פשוט לא זוכר אלף. אני ג'ק לנטר. ג'ק או לנטר, don't ask what your stands for. שוב, זה ברור מדי אם אתה עושה יותר הנכון. מייל ניים. פנטזי ניים ג'נרטור. כן. או שתיכנס שוט לגלן. ברלן, ברלן? אני ברלן. נעים מאוד. ואני מעוניין לקנות את השטח הזה, אני רוצה לקנות פה כמה שטחים, אני מעוניין לבנות פה מגדל קוסמים. לא במחירה. אתה בטוח? כן, רק עכשיו קניתי את השטח הזה, אני מתכוון להקים פה חווה ולהתחיל איזה... אולי ברונות קצנה. אוקיי. תראה, ההצעה שאני... יש סיבה שאני בוחר את השטח הזה, ואני מוכן לשלם פי 3 ממה שאתה קנית. פי 3. מה שכן, אני צריך, אבל לפני זה אני צריך, יש לי כמה אנשים שבודקים את המסמכים, אני צריך לראות את המסמכים של הקנייה. אם אתה רוצה, אני כאילו בא ואני שולף 1,000 גולד כזה, בסק, וכזה, שתראה שאני רציני. אתה רואה אותו באמת שוקל את זה, ו... לא זו אומר לך. אני צריך לחשוב על זה, אני צריך לדבר עם אשתי. אין בעיה. תחזור לפה עוד יומיים. אין בעיה, אני אחזור לפה עוד יומיים. תודה רבה לך. ואני הולך. אוקיי. 22. אוקיי, מידנייט הולכת לסקול, כי אנחנו לא יכולים להזיז את סקול, אז זה, והיא כותבת לו ככה. תכתוב. בעקבות רעשים מהשכנים, אני בא להציע לך חוזה מסודר לנזקי מבנים, כי שמענו שהמבנים זזו לפני יומיים, חוזה סטנדרטי לכנס, אם אתה
מעוניין, יש לחתום בצורה פורמלית, לחזור ונתחיל תהליכים. איזה פורמלי להיכנס לביטוח על מבנים וכאלה. והוא שלח את זה מיד. אנחנו מגלגלים ושולחים את זה, כן. אוקיי, אני מניח שזה לוקח לכם את היום להכין את זה כמו שצריך ולהשקיע בזה את מירב המאמצים. גלגל פשוט קריזמה צ'ק. מה? פשוט קריזמה צ'ק. קריזמה צ'ק. זה אני, אני לא צריך לגלגל, זה אני. בגלל שזה אתה צריך לגלגל ותגיד לו שזה לא בדיסאדוונטג'. לא, אבל סקרול כן רוצה להרוויח הרבה כסף, הוא כן ילך להצעות טובות. אני חושב שאתם מקבלים תשובה בערב בסגנון של אני לא יודע מי אתם, stop calling me, מאיפה עסקתם את המספר שלי, forget my number. תורידו אותי מהרשימות הדיבור שלכם. בדיוק, בדיוק. אנחנו עושים את הדבר ההגיוני, שממשיכים לשלוח כל יום. מן פונה לאבריל, תקשיבי, שימו את זה בטוב, בוא ננסה את זה קצת יותר אגרסיבי. אולי תנסה להציע להם. רגע, השאלה היא האם למידנייט יש את הלחש ארפוויק? צריך להיות לה אם היא בדרגה הנכונה. תבדוק אם יש לה, אם יש את הלחש פתוח, היא יכולה ליצור... לא, זה דרגה שמונה. מה שמונה? אז זה לא, אז היא לא יכולה ליצור סיבה לביטוח. חבל. אולי תמצא קוסם שיציל... דרואיד. כן, אבל כן יש לה earth tremors. יש לך שם של הזזת אדמה. אתה אומר היא הולכת ועושה earth tremors בשטח שלהם עד ש... כדי להראות להם, יש פה רעידות אדמה? יש רעידות אדמה, זה סיבה שאנחנו עושים את המד מייג' כי יש רעידות אדמה. כן. כן, אבל באזורים שלהם הכוונה. מה אחרים עושים? שיר הולכת לשיעור. אוקיי. שיעור, רגנר גם ילך. רגע, זה עכשיו יום נוסף, נכון? כן. נכון. אוקיי, רגנר ילך גם לשיעור נוסף כי הוא נכשל בשיעור הקודם. זה לא שאתה נכשל, אתה פשוט לא מתקדם. אוקיי, כולם מתקדמים קצת בלימודים שלנו. אני אוריד עוד 60 זהב מהציוד שלנו. כן. אני דרכתי... אתה לא יכול, יואל, אתה היית עם סקרול. מה אתה רוצה לעשות ב-22? זהו, יום אחרי, נכון? אני אלמד קסמים. אתם יכולים, אני מעדכן את הלוח שלנו, אתם יכולים לעקוב אחרי זה, אני חושב שבזמן אמת. כן, אפשר בזמן אמת, אני עוקב אחרי זה. אמר לך לצור מחר, אני רואה את הכל, כן, הוא אמר לי עוד יומיים, לא, אמר לי עוד יומיים. אז אני פשוט אלמד קסמים, וזהו, אין איזה משהו מיוחד שאני... מידנייט תעוף לסילבר האנט, תנחת על המרפסת, תדפוק בדלת. אוקיי. ותבקש אם היא יכולה לקבל את התוכניות של המבנה האצולה. וואו. כן, בתשובה לזה היא פשוט תגיד שהיא לא יכולה לעזור בזה, כי היא לא יכולה לראות מעורבת. אוקיי, תודה. היא אהבה משם. אישור להטיל לחש של העובד. אין לי שום ברונטו קשר לשום אחוזה. למה מ... אוקיי, אם אני אתכון בצדרת המיטה שאומרת... כן, זה כזה... זה כזה... can you help me? No, I'm sorry, I can't help you. Going away. By the way, if you hear anything about the brontosaurus, it's all lies! אגב, ערן, כל יום שעובר אני אנסה את ה-divine intervention. מה אתה מנסה להשיג? אני מנסה להשיג... את... אז זהו, תגידו אתם, מה עדיף לנו? השם של מי שעומד מאחורי הגניבה או המיקום הפיזי של הכתר? המיקום המדויק של הכתר בזמן של המסיבה. ספציפית, בזמן של המסיבה, לא עכשיו. מה המיקום המדויק? במסיבה יהיה.
אני לא יודע אם אפשר לשאול שאלה על זמן. יש אלים של זמן. אוקיי, אירן, האם זה נשמע לי הגיוני מבחינה של קלריק שלשאול משהו, מה יקרה משהו באופן עתידי? האם האלים יודעים בכלל את העתיד? The future is not set. The only thing is what we make for ourselves. Exactly. אז תגיד לו, אז תבקש לדעת בזמן המסיבה את המיקום המדויק של הכתר בזמן המסיבה. יש לך תשובה בעתיד. כן. אבל באותו נשימה יש לחשים שהם דיוויין. הם בנויים לדעת את העתיד. כן, יש לך בתור כלי גישה לכל מיני divination spells שמיועדים לדברים האלו, אבל בכל מקרה מה שאתה מבקש זה יהיה באותו הרגע. אוקיי, את תבקש לדעת איפה זה כרגע? כן. נראה, אנחנו נניח שזה לא יזוז המון, ונשאר לדעת את זה כרגע ולזרוק על זה מידנייט. אלא אם יפלו על המבנה ברונטוזאורים מהשמיים, ואין לזה שום קשר, what's the word? אני פשוט מבקש יואל, אתה לא יכול על המבנה כי זה נגד ההבטחות של מידנט, אתה יכול צמוד למבנה שעושה רעידות. לא, אני לא יכול להפיל. תנו לשחר לסיים כפרות. תודה. אני אבקש לדעת את המיקום המדויק של הכתר, איפה הוא נמצא כרגע. אירן בשיחה, וזה לא אצלך. רגע, אבל עברו כמה ימים, כמה תלות אני יכול לזרוק? עד כל יום. עד ליום, עד שאתה מצליח ואז אתה צריך רסט. אני יודע. כמה יש לי? כמה זרקות יש לי? אם אני זוכר, אתה הצלחת, אתה התחלת ב-17, אז יש לך 18, 19, 20, 21, יש לך עוד 4. אם אתה עושה את זה כל יום. זה אומר שהיה לך, שאם ניסית את זה במהלך כל יום, היה לך הצלחה ב-19. עם ה-Divine Intervention. כן, נכון. My God. הייתי יכול לעשות 118. אז ב-19, תאר לנו איך זה מתחיל. ב-19 אתה... ב-20, טעיתי, ב-20. ב-20? טעיתי, כן, כי הוא עשה אחד ב-17, שהוא נכון, גיגל מראש. ראיתי רק שתיים, אוקיי. 18, 19, 20. ב-20, היית בשיעורים, אז תאר לנו איך זה נראה. אוקיי, אז אחרי שיעור לא מוצלח, או שזה היה מוצלח, זה... זה לא משנה. זה לא משנה, הוא חוזר אחרי שיעור עייף, וחזר לחדר, הוא מתיישב, הוא מדליק שם כמה נרות מסביב, מתיישב, הוא עוצם עיניים, והוא אומר, אלי הגדול, מור הדין, אלה כל היצירה, אל הגמדים, אל הנצח, אנא שמע תפילתי ועזור לי, לא הייתי מפונה לך אם זה לא היה בקשה חשובה. אנא שמע תפילתי ועזור לי. אני צריך לדעת את המיקום המדויק של כתר של מלך הגמדים. הוא נגנב, ואבריל צריכה אותו כדי להוכיח את את הקליים, איך אני אגיד את זה? את תביעתה לכתר. אני מניח שאתה אומר הכתר של שבט מלרקין ולא סתם מלך הגמדים. כן, של שבט מלרקין מן הסתם. אוקיי, אז אתה יושב ומתפלל, ואז you feel outside yourself, ואז אתה נגרר כלפי מעלה, עובר דרך התקרות של האחוזה, וזה קצת מוזר, כי אתה זז בלי לזוז, ומשהו אחר שולט לך על התנועה, אתה פשוט מסתובב לכיוון מערב, במהירות ככה מגיע, חולף על פני רחובות ובתים, עוצר ככה לשנייה במבט למעלה מעל האחוזה של משפחת קסלנטר, ואז לתוך האחוזה עצמה אתה נמצא במה שנראה כמו מסדרון, כשיש כל מיני דלתות לכל מיני כיוונים, ויש גרם מדרגות גדול שעולה כלפי מעלה, אבל אז אתה פשוט דרך הדלת שנמצאת מתחת לגרם הדרגות הזה, אתה יורד למטה למסדרון שעשוי מאבן, נהיה כאילו חצי בנוי, חצי חצוב באדמה, ופשוט מהר מאוד למטה, דרך כמה סיבובים, דרך המרתף, אתה נעמד, אתה מגיע למול קיר, ואז פשוט עובר דרך הקיר, ושם אתה רואה חדר קטן, אבל הוא מלא בסקים, סקים על גבי סקים על גבי סקים,
ועליהם ומסביבם ולידם יש קופסאות קטנות, קופסאות יותר גדולות, מטלים, ואז אתה רואה שבאמת על התמונה מתמקדת מהר בקצה הרמות האלו, יש בתוך קופסה מרופדת קטנה כתר. וואו, זה מערכת ההזקה של החדר. מה נגיע? יש קופסה קטנה ומרופדת ועליה כתר שעשוי מקריסטל, שהוא נראה, הוא נראה כמעט שקוף לחלוטין ומנצנץ כמו השמש באותו זמן. אוקיי, אני מסתכל על הדבר הזה כמה רגעים עד שהחיזיון מחזיר אותי בחזרה לאיפה שאני. כן, אתה מקבל כמה שניות על זה ואז זה מתפוגג ואתה נמצא איפה שאתה יושב. רן, אתה מוזמן לתקן את מה שכתבתי, מה שאמרת לו? רגנר נפל על ברכיו, הוא אומר תודה לך אלי שהקשבת לתפילתי וענית לי, אני מבטיח שאני לא אכזב אותך, והוא פשוט רץ למטה, פותח את הדלת במהירות ורץ למטה ודופק על השולחן לקרוא לכולם להגיע. אבל רוס כזה, אתה רואה אותו כזה מרים את המבט, הוא כבר יושב באיזה שולחן ליד והוא כזה רגע. מידנייט נמצאת על השולחן שאתה דופק, יש לה דף גדול בציור ילדותי של בית עם שמש כזה, אתה רואה אותה על מטאטה, ורואים ברונטוזאורים נופלים, מתכננת, זה אפשרי להפיל ברונטוזאורים. אתה רואה את שיר יושבת ליד כוס כזה של יין ועושה פרזנטיישן על הידיים שלה, מסתכלת על הצבע של הציפורניים, סכנה, ואז עוד. עושה ככה, יושבת שם במשך הרבה זמן שאת עושה בוחרת. פרונטו קרווינג. אוקיי, זמנו את כולם, יש לי הודעה חשובה. כן, כן. אתה צריך רק לקרוא לאבריל, בבקשה. זה יורדת כזה, כולה יפה, כי גם היא הייתה תפוסה מיום של אימונים. מה אתה צריך? אפשר ללכת לישון. יש לי הודעה חשובה, אני אומר, ואני עומד כזה על הכיסא כדי שכולם ישמעו. האל מורדין הגדול העניק לי חיזיון, ובחזיונו אני ראיתי את מיקום הכתר, אני יודע איכן הוא נמצא, ואני מתאר לכם את כל הדרך שמובילה עד לכתר. רגע, אז אתה אומר המסדרון, אתה צריך לרדת בדלת למטה, למרתף, שם יש מאחורי קיר את החדר עם כל האוצר. אתה יודע איך עוברים את הקיר? חכו רגע, איראן קצת לא יתנו. כן, נחזיר לשלום. לרגע זה נראה כאילו החליטה, כאילו באמת לסתור לי, נכון? כן. רגנר, אתה יודע איך עוברים את הקיר? או שנשתמש במידנייט ואברוס כדי לשבור קיר? האמת אפשר גם באבריל. שוברת קירות נהדר. למה לשבור את הקיר אם אתה יכול להופיע בתוך החדר? לא, נכון, אבל אנחנו רוצים שהקצינים שלהם יראו את החדר עצמו, של המשמר. האמת אפשר להופיע בחדר קודם, לקחת את מה שאנחנו רוצים, ואז יגרום לקצינים של המשמר להופיע. אפשר להיכנס לחדר ולקחת את כל מה שאנחנו רוצים, דגש על כל... אבל אז אנחנו נהפוך למטרה. אנחנו לא יכולים להיות... אוקיי. בוא נסביר את זה. מידנייט, את לא יכולה להיכנס לשם בצורה הזאת, את יכולה להיכנס אולי עם תחתרי. לפי החיזיון, מסדרון אבן חצי מסוטט. אני יכול. חצי מסוטט? הוא אמר חצי מסוטט. המסדרון של המרתף נראה כאילו חצי חצוב, חצי בנוי בתוך האבן. חצי חצוב זה מעתיק לעשר לבנתי לעבוד. אז מידנייט, אז את יכולה למצוא את המסדרון ומאיזה קומה צריך לפתוח את הדלת למטה? אוקיי, ואם אני חושב את הציור, אז לא... לא, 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 את זה נשמור לזמן אחר, מידנייט. אנחנו קוראים לזה תוכנית... תוכנית זין. זה תוכנית זין. זה הרגע שאנחנו שמים זין על כל העיר, ופשוט... כן, אז לא מי... אז... אני מגיע את התוכנית, וזה שם אותה באיזה תיג הזה. זה תוכנית ציונית לפיל ברונטו עם הדברים.
אז אתה עשי את זה. ואת זה? לא, את תמצאי את המסדרון. האמת היא שאם תתני לי עזרה, אני אוכל לבוא להתקרב למסדרון. אם תעבירי אותי, אני אוכל לבוא ולהתחיל לחקור את האזור. אוקיי, אז מידנייט הולכת לגמד, מסתכלת עליו כאילו על הכיסא, מטפסת עליו עם הציפורניים, שולפת את הפורטבול הול, יורדת וזורקת אותו על הרצפה. היי! פורטבול הול היה אצל אברוס כל הזמן. אז אצל אברוס, אבל לאברוס אין שריון, אם היא תטפס עליו עם הציפורניים זה בעייתי. יהיה כואב. אברוס כזה... אוקיי, אז... אנחנו יכולים לשבת על זה, אבל תן לי רגע לראות שהכל בסדר עם התוכנית שלי להשיג את המסמכים. כן, רגנר, אתה תוכל לעבוד לנו על כלים לפרוץ קיר של איך שהוא נראה, אני לא יודעת, לא הבנתי, אתה מומחה לדברים כאלה? אתה נפח פה? מומחה לקירות. אתה נפח. זה הקיר של אבן, נכון? כן. הוא נראה לגמרי פלאש עם שאר הקירות. אז כלים לחפור במקרה ונצטרך, תוכל לפתור לנו את הבעיה? אני לחצוב זה ייקח זמן, ואני לא מניח שאני ארצה לחצוב בקיר. חוץ מזה, אני לא מאמין שאני אצטרך לחצוב. אם יש שם קיר שמוביל לכספת, כנראה יש משהו שפותח אותו, איזושהי דלת סודית, אולי איזשהו מנגנון. יכול ליצור כל דבר ששווה פחות מ-100 גולד, נכון? ושיש בו מתכת. אתה יכול ליצור מפתח? אם הוא יודע את המנהרה. אם הוא יודע את המנעול. אם הוא יודע את המנעול. אני יכול לגרום לכספת לפלוט את תכולתה, אם זה מה שנרצה. או להכין משהו אחר שעשוי מהכספת, ובכך בעצם להוריד את הכספת. אתה יכול לקחת את הדלת של הכספת ולהפוך אותה למטילים מטילים. אני יכול לעשות את זה. אני יכול לעשות הרבה דברים בשביל לפתוח את הכספת. מינה, אם את חוקרת את המקום הזה, אני באמת יכול לבוא ולדאוג שיהיה לנו כמות נחמדה של זמן. אוקיי, אז בהצלחה לכם מחר. מחר, לא, מחרתיים. זה לא מחר, זה ב-23. כן. ב-22 אני צריך לחקור את זה. אוקיי. ב-22 אני... יהיה כארס אלמנטיאל, ואני חוקר את הבחוץ של האזור. לא, לא, את ה-22 שניכם כבר ביליתם. אוקיי, אז 23 אני אחקור את הבחוץ. ולפי מה שאני מבין, לאברוס צריך לחזור עוד יומיים מה-21, שזה ה-24 או ה-23? 23. ב-23 הוא צריך לחזור לבחור. כן. אוקיי. טוב, שאלה כמה זמן כל דבר ייקח. אוקיי, מה אתם עושים ב-23? שהיא הולכת שוב להציל שלה. רגע אחד. כרגע אנחנו יודעים איפה הכתר נמצא. למה שלא ננסה... האם לא... אני מנסה לחשוב האם אנחנו צריכים לחכות עד הרגע שבו לא נדע איפה זה נמצא. זה עדיין יכול להיות שם בכספת כשנגיע לשם, אבל... אם אנחנו יודעים איזה פעות זה עכשיו, אולי נוכל פשוט לעשות איזשהו מבצע התגנבות ולהוציא את הכתר עכשיו. אתה רוצה להחליף את הכתר בזיוף? ואז שלפחות שאנחנו נהיה בטוחים בין אם נצליח למשימה שלנו או לא? אני, מצד אחד אני רוצה את זה, מצד שני אם נחליף אותו בזיוף, העבודה השנייה לא תעבוד, כי כשתקראו למשמר... למה? זה משימה דיפלומטית בשביל סילברן, זה עדיין יעבוד. זה עדיין יהיה חשוב לעשות את זה. הנקודה היא, אם נחליף את הכתר בזיוף, אז אם נביא את המשמר אליהם זה לא יעזור, כי הם ישימו לב שזה לא הכתר האמיתי, לא, אנחנו מביאים את המשמר לשרשרת המזויפת של סילברנד. לא לכם. לשרשרת המזויפת או האמיתית? כמובן את האמיתית. השרשרת שהיא אמיתית, כן, אבל היא באמת שם. אז היא באמת של סילברנד גם. פשוט השרשרת עצמה היא זיוף של משהו אחר. אז... אתה יודע, זה משפט מבלבל. הבנתי, אז הם ישפטו בעצם על השרשרת, אבל לא על הכתר. הם ישפטו על הכתר. נראה לך, הבחור מהמשמר יודע לזהות את האיכות של הכתר, שזה זה זה? אני מניח שאתם ישפטו... נראה לך, יש להם גמד מומחה כהן של מורדין כמוך, שיכול לחתום על כך שזה הכתר או לא?
אני מניח שהם ייקחו קודם כל את החפצים לראיות ויבדקו אותם, עם אנשים מומחים בנושא, לא? אנחנו מאוד משנה, אנחנו דורשים, יש לנו את הדרישת קליים ידועה מאוד. כן, ואתה אחד המומחים לנו. יש לנו הכל. אנחנו לא משנה אם הכתר מזויף או לא, יש לנו דרישות ומסמכים שמוכיחים את זה. ואתה מומחה, שליח דיפלומטי, עם קשר לכתר, שככל הנראה את הדעה שלך יקבלו יותר משל גמד רנדומלי שיבדוק. אז תאמין במעמד שלך ותפעל כאילו זה נכון גם אם וגם כן, לשניהם יש מעמד פה. המעמד שלהם הוא קצת גמדי, אבל מידנייט, לא יש מעמד מקצועי דתי ורשמי בתור שליח של אומה גמדית של השבט שלו ומומחה בנושאים מסוימים ושל האל שלו, לה יש מעמד של מלכה. המעמד הדתי, המקצועי או הרשמי? שלושתם. איזה מעמדים יותר גבוה? כי הוא גמד, הוא כרגע על כיסא. רגע, מותר לך להכניס לסתירה, אבל לא יותר. רגע, רגע, מה אלה עברה? מה אלה? נקלטתי באמצע. אמרתי די הבדיחות גם מדהים איתן. את ספונת. כל, זה לא פוגע, כמו שאמרתי. דברים גבוהים פשוט נופלים עם הרבה יותר רעש. חוץ מזה... הקורס זה הכי הרבה רעש פה. זהו, אני חושב שזה תלוי. אבורס הוא הכי גבוה פה, ואבורס זה 1.70 מטר? אבור גבוה, אבור 1.80 מטר ונראה לי משהו כזה. הנה את שולפת את התוכנית להפיל ברונטוין. הנה את שולפת את התוכנית ברונטוין. בגלל זה! אגב, רגנר מתיישב, כל הקם בשביל ההכרזה הוא עכשיו מתיישב. אז בגדול, מבחינת לומר זה משהו ספציפי, זה חפץ גמדי אותנטי, רגנר, אתה אחד מהאנשים הכי חשובים שיכולים לומר דבר כזה. הנקודה היא לא זאת, הנקודה היא מה אנחנו עושים. אתה הולך למצביע לאבורס, אתה הולך להציל כי אתה רוצה את החותמת. אני הולך לבדוק את החדר מבחוץ, כן. אולי לדחות את האף לאיזה קיר או שתיים. תמצאי את המסדרון ותתארי את המסדרון לרגנר. תמצאי את המסדרון, תנסי למפות את המסדרון ואת הכניסות. אם אפשר, אני יכול לעשות אימובבול אובג'קט על הפאק, על הדלת, ולדאוג שהיא תישאר, לראות אם אני יכול לחסום אותם בזמן המסיבה. רגע, מידנייט, אולי תקחי את רגנר איתך כדי שזה יהיה את המקום, ואז נדבדי שזה באמת החדר? כשאני אזרוק את הפורטבול חול החוצה, אני צריכה לאבד את הווילד שפ. אם אני מאבד את הווילד שפ, ייקח חצי שעה עד שאני אקפל את הווילד שפ, ויש לי בעיה עם קטנים להחזקת שריון בזמן האחרון. אוקיי, יש לי שאלה, את יכולה לחפור ממקום אחר, מנהרה קטנה שאת יכולה לעבור בה? אני חושבת שהמתאר של חדר הוא לא פחות חשוב מבתוך החדר. אני הולכת לחפש את המתאר החדר. האמת היא שאם תוכלי לבדוק, משיר יכולה לשגר אותנו לשם ישר. אם אני יודעת את המיקום ואת המרחק המדויק, כן. אם מינה היית יכולה להגיד לך. אני אצא, יגיע, ישדר טלפתית, אני אעמוד במסדרון ותעשו סקריי עליי. זה לא יעזור, אנחנו צריכים לדעת את הפיט והמרחק, זה כאילו וקטור מסוים. כן, אנחנו צריכים שמישהו יספור לי את זה, אני לא רוצה לעשות טעויות חישוב, אני סומכת יותר על צל ועל אברוס לחשב לי מרחקים. זה כזה, מידנייט, כשאת ארס אלמנטל, את עוברת באדמה בלי בעיות, זה לא מפריע לך. עכשיו תדמייני, כשאת לא ארס אלמנטל, פשוט להופיע בתוך אבן. כמה זה כיף. כן, בגדול, אם אני משתגרת לתוך אבן, במיוחד עם מישהו אחר, שנינו מקבלים פידבק חזרה לאיפה שהתחלנו, וזה כואב מאוד. תחשבי שאת משתגרת לתוך הגוף של עצמך, ואז את מפרקת את עצמך מבפנים. זה, בגלל זה את צריכה ללמוד דרויד קראפט. אוף איתך. אני צריכה רק שתגידי לי מרחק, תחשבי. עכשיו אני צריך שמישהו יחשב את העובדה שדימנשן דור לוקח אקשן אחד להטיל וכמה מהירות, כמה כוח עצירה זה מייצר כשעוברים 400 פיט בשש שניות. זה כתוב בלחש עצמו כמה אתה מקבל מזה, אז... אוקיי. צריך כמה ג'י זה.
אתה באמת רוצה שמידנייט תנסה לספור מטרים תוך כדי... לא, מה שאני רוצה זה שמידנייט תעשה בדוחה קצרה בתור אוף אלמנטל, תגיע לשם, תהפוך לבאג'ר ותחפור החוצה בקו ישר. היי, אני רואה נכון, למידנייט יש 14 אינטליג'נס? כן. אז היא לא כזה מטומטמת. היא לא כזה מטומטמת. שני דברים שונים. זה לא אמור להיות כזה קשה לספור פיט, אתה סופר כאילו 1, 2, 3. לא, לא, זה לא שיר חושבת שמידנייט... זה לא זה שיר חושבת שמידנייט לא מספיק חכמה, זה ששיר לא סומכת על מידנייט שלא תעשה בדיחה. אוקיי, זה העניין. מידנייט עושה... אוקיי, מידנייט הופכת ל... יורדת המרתף, הופכת לארס אלמנטיאל, מרימה את הבלוק של הרצפה, עושה שורט רסט, ומתחילה ללכת לכיוון... לכיוון הקלנסטר מנר. רגע, כרגע אנחנו רק מדברים על התוכנית, נכון או שאנחנו ממש מתחילים? אני יכול לתקשר איתכם טלפתית, אבל מידנייט עשתה חצי שעה שורט רסט כארס אלמנטיאל, זה אומר שהיא יכולה לצאת ולחזור להיות ארס אלמנטיאל, ובדרך לשם. אוקיי, אז רגע, כאילו לפני זה, מורדין רק רצה להגיד, רגנר, מורדין רצה להגיד, זה רגע, שנייה, רגע, אני... רגנר מעביר לנו דרשה להקשיב. כן, מורדין רוצה לומר לכולכם להקשיב לרגנר, סתם לא. אתה מבין כזה את מורדין מופיע, כזה כאן, כפרצוף של גמד בשמיים. כזה, אקסקיוס מי, אני רק רוצה להגיד. אוקיי, אבל הבעיה שלי אבל עם התוכנית של להחליף את הכתר בזיוף לפני זה היא מעבר לזה שאני לא הכי נוח עם שקרים ולהגיד להם שזה הכתר הנכון, אבל אם נעזוב את זה רגע, אם יגלו שהכתר האמיתי היה אצלנו וכבר היינו בכספת שלהם לפני שהבאנו אליה את השומרים, אז בעצם אנחנו מאבדים כאן את האמינות שלנו. אז יש לי פתרון. נלך לסילברד, נגיד לה, היי, מצאנו את הכספת, את רוצה שאני אשגר לשם עכשיו חוקרים שלך, או לחכות למסיבה? או לשלוח לסנטים. כן, אנחנו בכל מקרה הולכים לקחת את הכתר שלנו, אבל אנחנו רוצים להמשיך לעזור לך, תחליטי מה את מעדיפה. וזהו, היא תגיד לנו מה היא רוצה. אוקיי, אין לי בעיה גם להגיע... לא ניקח את הכתר לפני שאנחנו מדברים עם... אוקיי, אני אתמקם שם, יש לי רק 5 שעות לשבת מחוץ לחדר עד שתחליטו, אוקיי? תשלחו סנדינג לסילברהן, תשאלו אותה אם היא רוצה שאני אבוא לאסוף את החוקרים שלה ואני אכניס אותם לחדר, וזהו. אין לי סנדינג מוכן אבל, למישהו אחר יש סנדינג? מחר. מחר. אז נמצא. מידנייט, את רוצה דימנשן דור בטבעת? רגע. יש מה שנקרא פמיליאר ופתק חתום? לא צריך כסף מישהו לשלוח אימייל? לא יודעת כמה זה מאובטח הדבר הזה, אם מישהו מיירט את ההודעה הזאתי. אני כארס אלמנטיאל בדרך לשם אני לא יכול להרביץ לכם, אבל זה מטומטם! שכולנו עוד וזהו! אתם רוצים? אני אשלח את קול, את קלו. אולי פשוט נלך לשם בעצמנו וזהו. אתם רוצים שאני אלך לווייפר ואני אגיד לה, בואי נלך לשאול שאלה את סילברן דחוף עכשיו, אנחנו יודעים איפה הכספת, צריכים לקבל תשובה? אני מוכן להתלבות. בוא נלך לווייפר, כן, אני אלך איתך לווייפר. נראה לי. אני גם אבוא, אני צריך לשאת עדות על מה שראיתי. אבריל, אם תרצי להצטרף? אני לא חושבת שאנחנו צריכים הוכחה, אבל בואו. אני רוצה לנוח, אבל טוב, בסדר, אני באה איתכם. מינות עולה לפני השטח, אתם רואים אבן של המרצפת עולה, מסתובב לזה? לא, רונג סטריט, בלוב. רגע, מה מידנייט מנסה להשיג? מידנייט מחפש את המרתף. איפה היא נמצאת? עדיין אני 2 מייל בערך משם. רגע, מחפשת מה? היא מחפשת את הכתובת. את המסדרון מתחת לאדמה. היא יצאה מהסקולקיפ לכיוון המבנה.
אוקיי. אז בשלב מסוים, עם הרימת הראש, אז רואים מרצפת של היסוב עולה, אני פה, בסדר, בלופ, אני צריך רגע לבדוק משהו. סבבה, אתה תבדוק משהו. אנחנו נלך לבלק וייפר. כן, אוקיי, זה מספיק. יואל, באחת מהדרגות עם ה-ASI, לא חשבת לתקן את ה-Wisdom ואת ה-Dexterity? לא! לא! טוב. יואל הוא anti-efficiency player. anti-efficiency player. I mean, the two most important things for a druid, and they were odd. Yeah. And you had two ASIs to use. Yeah. סנטינל למון דרויד הוא מפחיד, וספלקאסטר לדרויד הוא מפחיד, ולמוד 12 אני אשקיע בדקסטריטי ובוויזדום. או שתלכו למצוא מקעקע. אוקיי, מה אתם אומרים, מה אתם רוצים עם בלק וייפר? תקשיבי, אנחנו יודעים איפה הכספת, אנחנו רוצים לדעת אם לשלוח לשם עכשיו חוקרים. אתם אומרים, אנחנו יודעים איפה הכספת, היא לוקחת רגע צעד לאחורה, מסתכלת על משהו מצד שמאל, זה היה מהר. כן, תקל את ערן. מה? לוח שנה. אנחנו רוצים לשלוח לשם עכשיו אנשים שיחקרו אותה, ואנחנו רוצים כבר לעשות את זה, כי אנחנו רוצים לקחת את הדברים שלנו. אתם יודעים איפה זה? אתם יודעים איך להגיע לשם? אתם יודעים איך להיכנס? אתם יודעים איך לפתוח את זה? לא, אנחנו רוצים להיכנס בשביל... אנחנו יודעים איך להיכנס לאזור, אנחנו רוצים לחקור איך לפתוח. אני יודע איך לפתוח את הכספת, ואני גם יודע בוודאות שהכתר נמצא שם. לא צריך לפתוח דלת שאפשר להשתגר. לא צריך דלת שאפשר להשתגר לבפנים, דבר ראשון. לתוך הכספת? דבר שני, אנחנו רוצים להביא לשם חוקרים של המשמר כדי שזה יהיה רשמי ולעשות את ההסכם שעשינו. נכון. אוקיי, אז מה התוכנית? אנחנו צריכים שומרים של המשמר. את מכירה את סילברנד יותר טוב מאיתנו. אנחנו צריכים שתביא לנו חוקרים לשלוח לשם. אני משתדל לשמור קצת מרחק מהמשמר, אתם יודעים, בגלל my extracurricular activities. נחיה אותנו לסילברן? תלכו לסילברן. איך אנחנו מבדים שאנחנו נכנסים איתה לפגישה בשעה כזו? ולא מעוקבים כמה ימים? זה דחוף. אתם משפים, אף אחד מכם לא יודע את הקסם הראש שבו אתם מדברים למוח של מישהו רחוק? לא היום, ואני לא יודעת. האמת שכן, מסתבר שכן יש לי מוכן. או! אז תעשה את זה, אביל? כן, אני יותר בנויה לחיסול והפצצה, אז לא. אוקיי. רק כשאתם עושים את זה, תעשו את זה בנימוס, תעשו את זה קצר ולעניין, ו... אנחנו לא רוצים לקחת מזמנה של... אפשר לעשות את זה ארוך עם הקסם הזה, אז זה לא רלוונטי. אוקיי, את רוצה לדעת איפה זה? אני מניח, את אמרת שאת גם צריכה להיכנס לשם. כן, זאת אומרת, חשבנו שנעשה את זה ביחד? אני חושב שאולי כדאי שהיא תתלווה אלינו כשהמשמר יתלווה, לא שאני לא סומך עליה, אבל זה פשוט עדיף כבר שכולנו נגיע ביחד. אפשר לדבר במחשבה, אני מניח שאתה אומר את זה במחשבה. לא יודע שאני מייסון מבעבעת. כן, מייסון, למה אתה מבעבע? זה זהירות, it's a cautious carefulness. קיצר, אוקיי, אני לא יודע אם נעשה את זה עכשיו, סבבה? אני לא אומר שנעשה את זה עכשיו, את החקירה הזאת, אני רוצה להבין את... מה שרציתי לעשות, הסיבה שאני לא בכלל רוצה להיכנס עכשיו. אולי אנחנו ניכנס בזמן המסיבה, מתי שכולם פאקינג מוסכים. אבל מה שחשוב לי, גם, זה להבין את המקום לפני. כאילו, אוקיי? זה... אני לא גנב בשום צורה. זה לא מה שאני מתן למור. אני מאמין להיות מוכנים לאיפה שאתה נכנס. ואנחנו עכשיו יודעים איפה זה, אנחנו צריכים לעזר בכישורים שלך להבין איך לפתוח את זה. אוקיי. סבבה. אז התוכנית נראה לי, זה נשארה אותה תוכנית.
אתה רוצה להיכנס לשם עכשיו? זה קצת בעיה, כי אנחנו צריכים, כמו שנאמר, לתפוס אותם עם היד בקלחת. זה מה שרצינו לשאול. זה מספק שזה בתוך המבנה שלהם, או שצריך לתפוס אותם כשהם שם? לא, צריכים גורם חיצוני אמין. אלא מה רציתי לשגר לשם קצינים. כמובן קשה להיכנס אליו, זה לא שמישהו ילך לשם פשוט. זה למה רציתי לשגר לשם קציני משמר. האם זה לא מספיק להוכיח שהחפץ נמצא בכספת בדירה שלהם? איך תוכיח את זה? נשגר ליד כספת נעולה קציני משמר? שומעים את מידי. אז לחטוף קצין משמר, נכון? לא מידנייט, תוודאי שזה החדר הנכון. אוקיי, אז... תגידי, אנחנו נכנסים, אנחנו מראים לך איפה זה, את פותחת לנו את הכספת, ואז אנחנו פשוט צריכים לקרוא לאנשי משמר? זה התוכנית? זה יכול לעבוד, או להביא איזשהו אציל מוכר ואמין, שגם מסתכל על זה. אין לך איזה שעיר לעזאזל שיכול לקחת את כל התהילה? אני מכירה כמה אנשים, וזה חלק מהתכנון שלי היה כשאני ישן, להתנחמד במישהו ולגרור אותו, אתה יודע? לאיזשהו מקום צדדי, כנראה איפה שמחביאים את זה, תראו איזה אוצר יש לנו פה. זה לא יהיה כזה פשוט, אבל אנחנו... אוקיי, בוא נסביר את זה ככה. זה אומר שאת צריכה להיכנס מתחת לאדמה. קצת קשה. מתכוונת נותנים לחפור? לא, יש לנו אלמנטלים. אני מניח שזה יהיה... אני לא בטוח לגבי... כאילו, בטוח, כנראה יש להם כניסות שזה דלת. זו השאלה מאיפה... מתחת לחדר, מתחת למדרגות, בחדר, במבואה הראשית, במבואה הראשית, מתחת למדרגות יש דלת שמורידה על המרתף, במרתף יש מסרון, ושם יש את החדר. ושם יש את המרתף? רגע, מידנייט לא שם, אבל... מידנייט שמעה את מה שרן אמר לך להגיד לנו, והוא כבר היה בחדר והוא עושה אחד ועוד אחד. אני אספר לכם סוד? זה כתוב בצ'אט. נכון. מישהו, אין לי מושג מי, אף פעם לא שמעתי מי זה יכול להיות, כתב את זה בצ'אט. טוב, חכו אבל רגע. רגע נשאל אתכם שני רגע, אני לא מבין כאן משהו בתוכנית שלכם, הכל בראש. למה אנחנו צריכים שהיא תפתח את הכספת לפני שנקרא לשומרים? למה שלא נפתח כספות? אני יודע, יש לי קסם שיכול לפתוח כספות, ואני מעדיף שנגיע. זה לוקח זמן. זה לוקח 6 שניות. חבר, אם זה נכשל, אני יכולה לשגר את הקצין לתוך הכספת, ואז תפתחו אותם אחר כך, כשיהיה בפנים ויראה את הכל, ואז אני יכולה אפילו לשגר אותו החוצה, ושישלחו אצילים ואנשי משמר בדרישה לפתוח את החדר הזה. אני לא... היא לא שמעת אתכם מדברי בראש, אבל היא כן תתרום שהיא יודעת מי האנשים החשובים במשמר. היא לא חושבת שהסיניור ארמאסטר השתתף, אבל סביר להניח שאו הגרנד סיבילר או המייד סיבילר יבואו אולי אפילו שניהם. סבבה, הם יסכימו ללך השיגור ששגר אותם לתוך הכספת ואחרי זה החוצה? אולי? כדי שהם יוכלו לראות בעיניים שלהם שזה שם, כדי שהם יוכלו לדרוש מהקסלנטרים לפתוח את הכספת? זה כנראה ידרוש קצת שכנוע, אבל אני חושב שזה אפשרי. יופי! מידנייט, יש לך כבר את החדר? מידנייט מרימה ראש מחוץ למבנה, בערך באיזה סמטה מול המבנה. נכון, מול השאר יש סמטה, אם אני זוכר את המפה נכון. וואו, תן לי רגע. יואל, למה אתה זוכר את זה בעל פה? יואל, אני רק רוצה להגיד לך שזה לא פרנואידיות מאחר שהכתר כבר נגנב לנו, ועדיין היא גנבת לשעבר, שאתם רוצים שהיא תגיע לכספת. למה לשעבר? היא גנבת. היא גנבת אקטיבית. בדיוק, היא גנבת אקטיבית שאתם רוצים שהיא תפתח את הכספת כשלא נהיה שם. זה מה שלא מסתדר. אנחנו לא נהיה שם, מי אמר לך שאנחנו לא שם? אנחנו רוצים שהיא תעזור לנו לפתוח את הפאקינג. אנחנו כולנו שם. זהו, בגלל זה אני מעדיף לא להגיד לה איפה הכספת ושהיא פשוט תצטרך לבוא איתנו, שהיא לא תבוא שם. אנחנו לא אומרים לה, אנחנו משתגרים יחד איתה. זה שהיא תדע איך היא תיכנס למבנה עכשיו. אם אתכן, היא רוצה את המסיבה כדי שהיא תוכל ללכת למבנה חופשי. כן, הרבה יותר קל לעשות את זה ככה.
זה לא פרנויה, זה היגיון פרי, דיימת. לא שחר, זה פרנויה. פרנויה. ככה נראה האזור סביב הווילה. אז מול הכניסה הראשית יש רחוב ראשי. ככה? בתמונה בצ'אט. בתמונה בצ'אט. של המשחק, לא בדיסקורד. אני מרים את הראש ומרים לצפת בסמטה, מול השאר. אני מניח שהוא מדבר על הסמטה שיש בצפון מערב, ערן. אתה רואה סמטה מול המבנה? אין שם שער. אני לא צריך שער, אני צריך מקום שאני מתייחס אליו כנקודת מוצא. אוקיי. ואז אני יורד ומתחיל לספור. אחד, שתיים, יש לי הבנה של פיטים כי זה D&D ויש לי 30 פיט, עוד 30 פיט, אני סופר שניות. אוקיי, אז אתה הולך לכיוון, ואחרי כמה שניות אתה נסה לעבור דרך האדמה, והקלות שאתה בדרך כלל נתקלת בה, פשוט זה מתחיל להביע התנגדות. And then something burns. You take 28 necrotic damage. Whoa! That was unexpected. No, that didn't show. מישהו הכין מלכודת נגד דרואידים? זה כזה, אתה מנסה לעבור לו, ואז האדמה מתחילה להרגיש רע, and you step outside, אתה מקבל 28 necrotic damage. אני מתחיל לעשות סיבוב סביב האזור. ואני מתחם את האזור הזה. הוא רוצה לדעת מה הרדיוס פשוט ערן. זה די מכסה את כל השטח של האחוזה ואולי כמה פיט מעבר. קול. אוקיי. קאסט פיוריפייד ארס. אין לי דבר כזה. חבל. אתם שומעים בזה? ביקשו את ה... רצפה, אני חוזר לרעיון של פרונטרים מהאוויר. אולי לא בתוכנית עדיין. האדמה מקוללת, הבנתי. לא, אני אצטרך לעשות את זה בדרך מהכניסה פשוט, כמו אנשים מחוללים. אוקיי, וייפר, האדמה מקוללת שם? אז עזבי את התוכנית. אוקיי. לא, התוכנית... מה זאת אומרת מקוללת? התוכנית הראשונה לא עבדה, התוכנית שנייה אנחנו באמת צריכים אותך כדי להיכנס, אנחנו צריכים אבל גם לקבוע נקודת מפגש. אני יכול לזרוק ארקנה או רליג'ן? לזהות טריקים שמשתמשים בדבר הזה? אוקיי. נייצ'ר? לא, לא, זה אין לגמרי ארקנה או רליג'ן. תבחר אחד בהם, תדע דברים אחרים ועד איסי שונה. הלו, עומדת בזה, כן. אילו, רק היה לך איזה וויזארד, משתובר, ארקנה. אם רק היה לך קשר טלפתי לוויזארד כזה שאתה יכול לתאר לו בדיוק מה קרה הרגע. אני מתאר לו, אבל כן. זה דברים טבעיים כמו אפילו אזורים מושחתים, זה בדרך כלל הרבה יותר ג'אגד, וזה מאוד חד, זה מאוד מדויק, זה מאוד מכוון. It's a spell. Probably a spell. Or some kind of other magical effect. אבל זה לא משהו בסגנון של הלו או סוג הדברים שהדרואיד יזהה כלחשים אזוריים. מה זאת אומרת? לדרואיד יש כל מיני לחשים שהם אזוריים. כן. זה לא, הוא שואל האם זה based על דרואיד גרובס, הלו או משהו כזה. לא נראה לך. האם אתה יכול לעשות לזה דיספל, אברוס, או שזה... אז בגדול, כדי לעשות דיספל אתה לא צריך לדעתי אפילו, אתה רק צריך לעשות טרגט לאפקט, ואם אתה יודע שהאפקט זה האדמה של המבנה, אתה פשוט עושה דיספל על האדמה. האדמה מקוללת, היא שיר אומרת לוויפר, היא תקה בחזרה אם תנסי לחפור דרכה, מסתבר, אני יכולה להראות לך לחש שפועל בצורה דומה, אוקיי. מטילה על עצמה, ארמור אוף אגתיס מרמה ראשונה, אם תפגעי בי עכשיו מאוד יכאב לך לדוגמה. כן, אז ככה, כשהיא עושה את זה, אז כזה, כל הכתפיים שלה והשריון והצד ככה מתחילים כסות בכפור ושפיצים של קרח יצאים החוצה, והיא כזה, אוקיי. אז לדוגמה, אם תפגעי בי עכשיו יכאב לך מאוד, אז האדמה שם פועלת בצורה דומה.
אוקיי. חבר'ה, בוא נסגור משהו, בסדר? כרגע התוכנית שלנו היא להיכנס לשם, ושאת תעזר לנו לפתוח את הכספת. בסדר? אוקיי. ידע. זה משחתי שאנחנו עושים את מתחילה. הנקודת מפגש שלנו, אני רוצה שתהיה מתחת לאדמה. בסדר? איך אתם מתכוונים לעשות את זה? אוקיי, אז בואי אני אסביר לך. ואני מתכוון, אני אומר לכם בראש, אני מתכוון להסביר לה איך להיכנס לאדמה, לא איפה הכספת. בסדר? אוקיי. ידע. אני אומר לכולם בראש. אוקיי. אז ככה, יש את המסדרון הראשי. יש שם את המדרגות, אוקיי? מדרגות, okay, מתחת למדרגות יש דלת. הדלת מובילה מתחת לאדמה, אוקיי? Okay? עד הפועט איתי? כן, רציתי גם לציין שאם באמת מידנט עושה סיבוב מלא כדי לזכור את האחוזה שוב מחד, מכל כיוון, היא שמה לב שלפחות מבחוץ השמירה הוכפלה, וגם היא רואה על המרפסת בקומה העליונה איפה שלא היו קודם שמרים, עכשיו גם מסתובבים שם שמרים. אוקיי, היא תצא לסמטה שלה, איפה שזה? שנייה, רק נסיבי להגיד את זה, תמשיך. אוקיי, ושם, אנחנו ניפגש, בסדר? אנחנו נצטרך לקבוע, אני אשלח לך הודעה, אנחנו נצטרך לקבוע באמת שעה וזמן, אבל אנחנו נהיה שם, ומשם אנחנו נראה לך איפה אנחנו הכספת, בסדר? אוקיי. נדע, זה התוכנית שלנו כרגע. בסדר? זה הכל. תודה רבה. אם יהיה לנו את התוכניות, אנחנו עדיין עובדים על להשיג אותם, אנחנו נשלח לך, אולי זה יעזור משהו. בהצלחה. יאללה. שיר, את צריכה, רוצה להגיד עוד משהו? לא, זה סבבה לי. אוקיי. אני צריכה שתצביעי לי על, במסיבה עצמם על אותם אנשי משמר שיהיו שם, שאפשר לשכנע לרדת. אוקיי, אין בעיה. רגע, מה אני אעשה? אני לא רוצה לצאת ככה החוצה. Dispel Magic על Armor of Agnes. אוקיי, עכשיו אפשר לצאת. שתי שאלות אתם שומעים בקשר הטלפתי. אחד, האם לחטוף בסוף שומר מהמשמר העיר או לא? לא. שתיים, לא משנה, אני בסדר. ואתם שומעים את הקשר ניתק. מינט חופרת את עצמה חוצה במסדרון, מסדרת את הרצפה שתראה כאילו שלא חפרו. איזה מסדרון? בסמטה. אוקיי. היא הופכת, מוציאה מהתיק מכתב קטן חתום, הופכת לינשוף ואף על אחד השומרים ונותנת לו את זה. בתור? ינשוף. אוקיי. מה כתוב במכתב? היא עפה משם לאחד הגגות, מסתתרת, ומטילה אינסק פלייג על כל האחוזה שוב. כתוב, תחזירו את הציוד, מדגות. אינסק פלייג? אני לא חושב שזה יכול לחסות את כל ה... זה לא לחסות את כל האחוזה. מעל האחוזה או על האנשים, יואל? כי זה רלוונטי מאוד. זהו, זה 20 פוט רדיוס, זה לא כזה גדול. אפשר. יואל, למה אתה ממשיך להטיל דברים שהם יבינו שאנחנו יודעים שהציוד שלנו אצלהם? הם לא יודעים אפילו מה הם עושים, שום מכתב לא יהיה כתוב. וואי, ג'יזוס. מה כתוב המכתב? תחזירו את הציוד שלקחתם מהצורף. אוקיי, אוקיי. אתה עדיין אומר להם בדיוק. בסדר, הם לא מתחילים לעשות את זה. יואל, אתה פוגע באנשים או לא? בשומרים או לא? אני פוגע... אני עושה אינסייד פלייג על השער איפה שאנשים, הם יכולים לזוז אם הם רוצים. כן, אז זה כזה, אנחנו רואים את השוברים, כזה תופסים את המכתב, כזה מסתכלים על הנישוף בורח וכזה... טוב, כנראה שאני מצטרך לתת לבוס, what the hell is that noise? ואז כזה... כדור של סיקיידס ודברים כאלו גדל שם, והם כולם כזה... ובורחים מהכניסה. כאילו, זה לחש שכן עושה כמות נזק לא קטנה שיכולה להרוג שומר פשוט. יש לי רעיון. רק שתדע, יואל, זה שאתה מטריד עליהם כל מה שאנחנו יודעים שהציוד אצלהם רק ידרבן אותם להזיז את זה, במיוחד אחרי שאנחנו יודעים שהציוד שם, זה לא חכם בכלל.
באופן הסיוע כספת להניח את הכל. אם אתה רוצה, תגלגל לי את הנזק. האמת היא שאם מינה לא הייתה מדריעה אותם, יש לי רעיון איך לנסות להיכנס עכשיו ולבדוק את המקום, אם אתם רוצים לנסות. הבעיה שאי אפשר, מינה מטרילה אותם כל הזמן. לא, אבל... לקחת את הסיכוי להרוג שומר או לא? די, יואל, נראה שליואל לא אכפת. יואל, בבקשה תפסיק לרצוח שומרים. תטיל את הדמג'. זה 4DS. רגע, שמת את זה על קיירו? על רגנר. לא, שם שם רנדומלית על המפה, כאילו. מה זה על קיירו? למה אמרת על קיירו? כי שם שמתי את הטוקנים שלו נסתרים. אבל אתה אמרת 11 נזק, כי... יופי, יואל, עשית מה שביקשנו, לא ראיתי אותם. אז אתה רואה אותם ככה בורחים מהענן הזה, יוצאים החוצה, ויש להם שריטות, ו... אחד הם ככה פשוט מקיע חוצה ואתה רואה שזה וכזה ומוציא את זה משהו מגין מהפה, אבל הם מסדירים. אם היית מגלגל גבוה והיית הורג אותם, הם דברים יחסית בסדר כרגע. לא מגלגל גבוה, הם עוד לא הבנת את זה אי פעם, כסכן. נועל, בפעם שאתה רוצה לגלגל 6-1, אתה תגלגל מקסימום בהכל. וכזה, אני מגלגל גרוע, אני מגלגל גרוע. יואל, midnight is possessed, attack your nearest friend. Maximized in power. היא סינינג רייט מקסימום? אוקיי, רגנר לוקח רגע את אבריל לצד ואומר לה, תראי, כרגע אנחנו יודעים שהכתר נמצא שם עכשיו. אם אנחנו נחליט שהכתר יותר חשוב לנו מהצדק שיעשה למול הפושעים הגנבים האלה, אז אנחנו יכולים פשוט לקחת את הכתר עכשיו, אולי ישלמו צדק רק על חלק מהדברים שגנבו, או לא בכלל, אבל הכתר יהיה בידינו. זה כמובן חשוב. מצד שני, אם אנחנו נעשה את התוכנית המקורית, אנחנו לא נצטרך ללכלך את ידינו ולא תפינו, לא נצטרך לא לשקר ובעצם נוכיח שכל הציוד האותנטי בעצם נמצא שם. מה את חושבת שצריך לעשות? עם התוכנית המקורית, ואם היא לא תעבוד אז נלך לשם וניקח את זה בעצמנו. יפה, בסדר גמור. אוקיי, אני יכול להגיד את התוכנית שלי? בהחלט. אוקיי. אני רק מוודא. תגיד, אירן, אפשר להטיל קסם בזמן שאתה בגס פורם? אתה מדבר על משהו, על גסיוס פורם? כתוב לך בדיוק מה אתה יכול לעשות. כן, אני חושב שזה כתוב מיוחד. Only method of... The only method of movement, the tar can enter and occupy the space. Resistance, advantage. Can talk or manipulate object. כן. Talk זה אומר שאני לא יכולה להטיל קסמים. כן, וגם, ושכח לגמרי, מהעובדה שאתה בצורה גזית, שכח לגמרי מסומטי קומפוננט, זה בגלל שאתה לא יכול לתמרן דברים אפילו, ואתה לא יכול לדבר, שכח מוורבל בסומטי. אני מבקש לקרוא את המשפט האחרון. כן, אתה קורא את הספל, כן, כן. כן, זה המשפט האחרון, אין סיבה להסביר, זה משפט... לא, שאתה חושב שזה פשוט גז מנסה לעשות התנועות של הקסם, זה... לא יעבוד. כן, לא, זהו, אז אני חושב פשוט על הזה. לא, אין לי איך לי, כאילו... אני יכול... אפשר לעשות את זה בכמה קפיצות, כלומר, אני אעשה קפיצה אחת שאני בלתי נראה במשך דקה, שזה לא המון, אני אזוז... לא, אני בעצם אזוז 20 פיט, אני לא אגיע. God damn it, greater invisibility הוא מעט מדי זמן. בגלל זה יש invisibility רגיל. כן, אבל invisibility רגיל... כמה זמן זה? שעה. Invisibility זה בשביל להתגנב, Great Invisibility זה בשביל להילחם. אה,
האמת שרשום, לא חושב שאני לא יכול לגעת בדברים. You can, זה, אתה לא יכול manipulation לאובג'קט. זה בדיוק מה שזה אומר. למה? רשום, the spell end for the attack or cast spell. אה, זה invisibility רגיל. invisibility כן, אתה יכול לעשות הכל, חוץ מלהתקיע לך שמול לתקוף. כן, אבל אני לא יכול לתקוף, בסדר, אני לא יכול לתקוף את זה, אבל אני לא צריך, אני רק רוצה לנסות להיכנס לאיפשהו. אה, כן. אתה יכול לפתוח דלת שאתה ב-invisible. אוקיי. רק אל תשכח, invisible זה לא automatic stealth. זה רק אומר שלא רואים אותך. כל עוד אתה לא עושה stealth, יודעים את המיקום המדויק שלך. זהו, אבל אם אני ענן... זה כמו שהרפד צריך להזכיר לעצמו immortal, not indestructible, אז אתה בלתי נראה. אתה עדיין עושה קולות, אתה עדיין שומעים אותך... לא, אבל אם אני ענן בלתי נראה... I would like to see you pull that off. מישהו מטיל עליי invisibility, ואני עושה gaseous form. אוקיי. ואז אני יכול... במשך השעה הזאת היא פשוט לעוף כענן בלתי נראה לנסות להיכנס ולראות את הדרך. יהיה לך הרבה יותר קל, אבל זה עדיין, אם אתה נכנס למישהו מרגישים אותך. הוא, okay. הוא ענן, אז פחות ירגישו אותו, אבל כן. זה מוזר, כן, יהיה למישהו מוזר. אכן. אבל עקרונית אם אני נצמד לתקרה ועושה כאילו מנוברס זה אמור להיות מאוד קשה לתפוס אותי. זה רעיון אם אנחנו רוצים, הבעיה היא שאני לא כמו מידנייט, לי כאילו לפחות בינתיים אין דרך מיוחדת לברוח. אני אולי צריך, אולי אני צריך באמת ללמוד את הקסם גריט. זה מאוד מדקשיב, זה מאוד פשול, פשוט. פשול, זה מאוד, לא, זה בעייתי. באתי לומר, אפשר לתת לך רגע, למישהו יש לחש אינביזיביליטי? ברשימה שלו, אינביזיביליטי של מי הוא? אינביזי... האם יש את זה לקלריק? זו השאלה. בוא נראה. לא, חבל. תסתכלו בצ'אט של המשחק. צ'אט של המשחק. או בוי. יופי, יואל. בגדול הבעיה היא שיש לנו רק טבעת אחת. הייתי אומר היה מטיע לך מהטבעת invisibility ואז הייתי שם בטבעת dimension door, אבל אז אתה לא אטון לה כדי להשתמש בדימנשן דור, זה מישהו אחר. אולי טוב, אולי אני פשוט צריך להתחיל לחפש dimension door. טוב חברים, אנחנו מתכננים מלא זמן ובסוף שום דבר לא עובד, אז בואו נתכנן תוכנית and stick to it. יש לנו תוכנית, אני לא מבין למה אתה זה. יש לנו תוכנית, התוכנית היא פשוטה, אנחנו באותו יום נכנסים לשם, נפגשים עם הבחורה במרתף ופותחים את הדלת ואז קוראים לאנשים שייכנסו, זה התוכנית. לא צריך אפילו לקרוא לאנשים, שיר יכול פשוט לעמוד עם אחד הקצינים, ללכת בוא שנייה מחוץ לדלת הזו, סאטל דיימנשן דור לחדר איתכם. אוקיי? בבקשה אדוני. יש לנו תוכנית, כי זה לא שאין תוכנית, תוכנית קיימת, אנחנו פשוט מנסים להציג עוד מידע. במקרה וזה לא עובד, ברונטו קרווינג. סבבה, אם זה לא עובד נזרוק ברונטו עם יואל. סבבה, יאללה. ברונטו מה? קרווינג, במקום במב קרווינג, ברונטו קרווינג. קרווינג? קרווינג. מידה היית רוצה לזרוק מבג אוף הולדינג יצור, לעשות עליו פולימורף לברונטו. כן, אבל לא הבנתי את המילה הזאת. קרפט בומבינג כזה, אתה יודע. אז ברונטו קרווינג. אוקיי, זה נשאר ממש מוזר. קרפט ברונטוינג. עכשיו כבר 10? עכשיו כבר 10, אז בוא נמצא את סצנת הסיום שלנו. לך לאביר. מה התאריך היום? 23. נדע, אברוס זה היום שהוא ילך לבחור ההוא בשביל להשיג את החתימה. כבר הלכתם לנהל את כל הדיון הזה עם בלק וייפר וכל זה. לא, זה ביום לפני. לא. אז סליחה, אז אברוס לא ילך ביום הזה, סורי, כאילו, אברוס חייב ללך לבחור הזה. אז הוא אור שדה, הוא ילך בערב, אני לא יודע כמה זמן זה ייקח, אבל אברוס ילך לשם בערב. או צהריים, אחרי שהוא מסיים את הדיון איתה. כאילו, מבלק וייפר לא אכפת לנו מהלוז שלה ושהיא אצילה. מבחינתנו עכשיו היא משתפת פעולה, אז לא אכפת לנו מנראות. אוקיי, מה זה אומר? אפשר לה...
זה אומר שאנחנו, אם צריך לדבר איתה כדי שזה יהיה מהיר, ניקח את השומרים של ההוסטייג', את המשרתים של ההוסטייג', עד שהיא תדבר איתנו כשנתכנס. מה? את לא צריך לעשות זה, אם שאתה צריכים פעולה. בסדר, אני אומר, זה לא אומר, אנחנו לא מנסים שום דבר, לא, למה זה ייקח הרבה זמן, סליחה? כן. מה? אני חושב שאני כן יכול להגיע לשניהם באותו יום. אני אקפה שלו. אוקיי. אז אני אגיע אליו ב-24. אוקיי. אז נמחוק את ה-23, נקפוץ ל-24. אברוס הולך לאוויר. גלגל דיספשן ביתרון. למה דיספשן אבל? כי אתה משקר לו. לא בכך. אני עד שבעתידי יש עמידה. אלא אם כן אתה ישר סג'סטשן. לא, אני לא ישר סג'סטשן, אני מנהל דיון בשביל לראות את המסמכים, אני פשוט רוצה להראות שאני רציני. כן, אבל כאילו אתה עדיין משקר לו על מי שאתה. אני לא, אני קוסם ואני רוצה לקנות מגדל, אני לא שיקרתי. עשית keep lowest ולא keep highest, אבל בכל מקרה שתי הקוביות עשו אותו דבר. אז אתה הולך אליו, אתה מסביר לו את זה, והוא אומר לך שאני והגברת חשבנו על זה, ואם אתה באמת מוכן לעמוד במה שהבטחת, בפי שלוש על מה ששילמנו על השטח, שזה היה 1,500 פיסות זהב, אגב, אז אני חושב שיש לנו עסקה. אם אתה רוצה לסתכל על המסמכים, אז הוא פותח את הדלת, מכניס לך פנימה, יש לו ממש שולחן קטן בקצה של הבית שפה הוא עושה דברים כאלו, והוא בדיוק באמת פרס את המסמכים שמראים את ה... יש לו, הוא שילם את המיסים כמו שצריך, הוא רשום בעירייה, ויש לו את המסמך העברת נכס חתום למטה, חתימה מלאה של ויקטור קסלנדר. אוקיי, נהדר. אוקיי, קודם כל אני שמח לשמוע שאנחנו יכולים לנהל את העסקה הזאת. כמו שאתה מבין, אני רוצה שזה יעשה בצורה מאוד מתודולוגית ובסדר, כדי לוודא שאנחנו יכולים לעשות את זה, בסדר? ולכן, אם תוכל, אני לא רוצה לקחת אתך מסמכים, אני יכול להביא, יש לי אנשים שזה התפקיד שלהם לבדוק את הדברים האלה. אני שואל אם זה בסדר שאני אביא אותם, כי זה שתי אנשים. אוקיי, בסדר. הכל תקין. אוקיי, נהדר. בסדר גמור. תן לי רק לראות, ואני כאילו אקח, ואני כאילו אקח את המסמכים, ואני כאילו אסדר לעצמי את הכל, ואני אנסה גם להעתיק את החתימה, כמה שאני יכול... יש לך פורג'רי? לצערי לא. אבל אני טוען שאני יודע לי כאילו... אתה יודע מה, רגע, תן לראות. אולי יש לי משהו שיכול לעזור לי? בזה? לסחור פורג'ר. ולקחת אותו איתך. כן. קינקו. כן, זהו, הקינקו אני רוצה להביא. קינקו פורג'ר, בגדול. קינקו פורג'ר, כן. שנייה. משהו טוב, לא. פשוט תגיד, אני שנייה הולך להביא את האנשים שלי שהבחינו. לא, אני אמרתי לו שאני הולך להביא אנשים. אני פשוט רושם לעצמי וכאילו רושם, עושה כזה רשימה ומנהל כזה. אתה רואה שאברוס כזה באמת מנהל רשימה כזה, וכזה, אוקיי, נהדר. כמו שאמרתי, אני מנסה, אני... אז אתה מנסה לעשות את זה כאילו שתוך כדי שאתה עובר למסמכים כדי לדעת שהכל בסדר, אתה מנסה להחליק פנימה להעתיק את החתימה שלו. לא, אברוס לא ינסה להעתיק את החתימה שלו, אברוס רק מנסה, כאילו, הוא באמת בא ורושם כל מיני פרטים על הבית, באמת מעתיק, כאילו, כי להראות שהוא רציני, כולל זה, וזהו, פשוט, ואז הוא הולך. הוא אומר, אני אחזור בשביל עם האנשים שלי. אוקיי, מי אתה מביא? זהו, אני צריך למצוא פורג'ורר, או קינקו, בתקווה. יש לכם אחד בבית. נכון. קינקו פורג'ורר. אני אקרא לפורג'ורר, לא, ואני אסקור את שירותיו. אוקיי, איך אתה עושה זה? זאת אומרת, מה התהליך? מה השלב הבא? אני אומר לו,
בצורה מאוד, כאילו אני מביא את הקינקו, אני כאילו בא כזה, אוקיי, בוא, אני כאילו מסביר לו את כל מה שצריך, אני אביא גם את מי מספיק רשמי. מה? אני חושב מי מספיק רשמי מהקבוצה. כן, אבל אחד לא ישקר, השנייה אתה לא רוצה לערב אותה, השלישית, ומינאים זה הדבר האחרון שאתה רוצה להכניס לסיטואציה. זה נכון. לא צריך להביא מישהו אחר, תביא פורג'ר. רק את סקרול. קח את סקרול. זהו, אם אתה לוקח את סקרול, סקרול אני מניח בשביל הנוחות שלו עדיין מתלבש כמו שהוא מתלבש כשהוא עבד בבלקסטאף טאוור, אז הוא נראה כמו סקרייב. כן, קח את סקרול, תגיד לו, אני חייב שתעתיק את החתימה. אני חייב שתעתיק את החתימה הספציפית הזאת, תעשה כאילו אתה מעתיק חלק מהמסמכים. ותעשה סיכום, אתה יש לך ידע כלכלי, אני יכול לסמוך עליך בעניין הזה. מה אתה אומר לבן אדם? אני פשוט מביא אותו, אוקיי, תכיר, זה הסקראי שלי. זה הכתבן שלי. והוא פשוט בא לראות חלק מהמסמכים, לאשר קצת אותנטיות, ואני אשלח אותו, זה ייקח לי קצת זמן לצערי עם ה... אתה יודע איך זה, עם העירייה והכל. אז הוא בא ונועד לעזור, כי הזמן שלי יקר. אז הוא נועד לבוא ולעזור. אם אתה יכול להראות לו את המסמכים וזה, הוא יישב ואותנטיות ודברים כאלה. בסדר? בוא נשב, נדבר, כאילו, סתם אני אברוס כזה יושב איתם בצד וידבר איתם כזה על איפה הם רושבים לעבור, ותוכניות, וכאילו, אני מבין שזה מאוד לא נוח, ובסדר, זה פשוט באמת, יש פה, לא יודע אם אתם יודעים, יש קווים, שיש האנרגיה של קסם ודברים כאלה, זה שהמיקום הזה מאוד מאוד יהיה מועילי, גם מבחינת הקרבה לעיר, וגם... אוקיי, אז אתה מסבר אותו קצת בזמן שסקרול עובד. בדיוק. לסקרול יש פורג'רי קיט, נכון? סקרול יש לו ריישל אוף פיצ'ר. כן, יש לו מימיקרי, זה נותן לו יתרון, השאלה אם יש לו מיומנות נוספת. לא זוכר. למה הוא לא בקמפיין? יוצאתי בשביל שלא יהיה עודף דמויות. זה לא כזה, זה באמת לא נורא. שנייה אחת, כל הדמויות של אותם שחקנים זה לא באמת משנה. הוא אפיל, הנה, אופן עם זה, אלף תשע, ג'ולרי טולס ופורג'רי, כן. אוקיי, אז תן לי את הגלגול דקסטריטי עם פרופישנסי ביתרון. אני טוען שזה יותר וויזדם מאשר דקסטריטי? לא, זה דקסטריטי, זה להיות מדויק. אוקיי. סקרוני יברך את עצמו בדרך. אוקיי. שהוא מתאים את המסמכים. אז קוף 20, פלוס 3. אני אומר לך, סקרול עומד לך בצד, עובר למסמכים וכזה. ובקרה מסתכל עליו, it's part of his process. כן. הכל בסדר. אנחנו מאוד זה. אני רוצה לומר שהחלק של האקספרט פורג'רי אמור כבר להביא הצלחה אוטומטית, ערן. כתוב advantage. You can duplicate other creatures, handwriting and craft work. You have advantage on all checks made to produce forgeries or duplicates of existing. אז... כן, זה objects וזה... אז כן, הוא עושה... He's doing his thing יותר טוב מכל אחד אחר. כמה הבונוס? הבונוס שלי הוא פלוס 7 ועוד 1 כופר לה. אז 23. 23. סקול מעתיק את כל מה שרצית, את החתימה, סוגר את הפנקס, ואז ניגש אליהם ומתחיל לבלבל לנו את המוח. האם הם רוצים ביטוח לבית? סקול, אתה יודע שאנחנו מורידים את הבית הזה ובונים מגדל. אבל זה להביר, לא החווה, את הבית זה להביר. כן, אתם קונים אותו, אנחנו נצטרך למצוא משהו אחר. כן, הוא גם מתעסק בביטוחים, עזוב. סקול, די. ואז אנחנו עושים קאט מהיר לסקול ואברוס עומדים מול הארכיונאי, והוא ככה מסתכל על הדף, מסתכל עליכם כאילו... אם אפשר, סקול מעביר
לאברוס את הטופס שהוא מילא, ואתה רואה את הטופס בקשה מסודרת לבקש את התרשים של הבית עם החתימה של הלורד כבר, הכל בפנים בצורה מסודרת. כן, אז אתה מכיר את המסמכים וככה עובר עליהם, מסתכל עליכם, ועובר על זה שוב, מסתכל עליכם. עכשיו זה היה כל כך קשה, הוא מניח את זה בצד ונעלם מאחורי המסך שלו לרגע. פגישה עם הלורד הזה, God damn it. Little did he know. וכשהוא חוזר, הוא מניח לפניכם נייר גדול מגולגל, מחליק אותו דרך המסך. רק תדעו שיש לכם טווח השאלה של שבוע, אני מבקש שזה חזרה בצורה תקנית. אין שום בעיה, סקרול תתחיל לשבת להעתיק את זה. ומה שאתם רואים, זה את זה? עכשיו איפה לזה יכול להיות? אני לא רואה פה מסדרון. לקחתי את המפה הסטנדרטית וניקיתי את הדברים של אמורים להופיע בתוכניות, והנה זה. אז יש לכם, כפי שאתם רואים, בניין ראשי עם 4 קומות, ובניין משני עם 3 קומות, ועורווה. האם אני יכול לקבל את התמונה הזאת? מה זאת אומרת? שלחתי לכם, הזמינה לכם. לא יכול להעתיק את זה. כן, רגע. מה זאת אומרת? לא יכול להעתיק את זה. זה... איפה זה אמור להיראות לנו? להישאר לנו פה? זה בפופ-אפ, אבל... זה נמצא אצלכם עכשיו בג'רנל. ג'רנל? תחת מה? אתם לא רואים את זה? אני ראיתי את זה. אני רואה מול העיניים, אבל אני לא יכול להעתיק את זה. אני לא רואה את זה בג'רנל. אוקיי, יכול להיות שזה בגלל שזה בתוך ספרייה. איך עכשיו? מה השם של זה בג'ורנל? Castle under Villa Plans. לא. איך עכשיו? עכשיו Castle under Villa Plans מופיע בג'ורנל, כן. אוקיי. אז הנה. איפה? אתה... יואל, אתה הולך לאייקון של הספר הפתוח, בצד ימין למעלה, לוחץ עליו, זה נמצא למטה, קאסל אנטר וילה פלנס. אוקיי, עדיין אני לא יכול לשמור את זה, אבל בסדר. אני אשלח לך את הכתובת URL של זה, ואני גם אשים את זה כאן. אני לא חושב שה-URL הזה נגיש, כי הוא מקומי אצלי. סמוך עליי, הוא נגיש. טוב. הוא לא יהיה נגיש ברגע שרן יסגור את השרת כנראה. כן, כנראה, יואל, אני שולח לך. הוא לא אמור להיות נגיש בכלל, כי הוא מאחורי התוכנה. כן, אבל אתה יודע, יש משהו שנקרא צג קוד מקור וכל מיני כאלה, ואז אתה מעתיק את הכתובת של התמונה, ויש לך גם מעתיק את של התמונה. אם תסתכלו על הקומת קרקע במבנה הגדול, יש מדרגות שעולות למעלה. טק טק. אם תשימו לב שליד המדרגות של הקומה העליונה, יש דלת קטנה. ליד המדרגות של הקומה העליונה, אני לא... של איזה חדר? אני רואה פה שלוש... של... מה זה המבנה הראשי? זה הימני למטה? המבנה הגדול... כן? המבנה הגדול בקומת קרקע יש ריש של מדרגות. נכון, אוקיי. ריש של המדרגות... אבל יש שם דלת, נכון, אני רואה. יופי. וזו הדלת היחידה שאנחנו רואים ליד מדרגות. כן. אוקיי, סבבה. איזה מזל שבתור צורף עשיתי את כל המודלים של אחות שלי שלמדה אדריכלות? למה? מה הקשר? יש לו תוכנות שלא תלמד. הם בונים מיניאטורות. אוקיי, מה הקשר בין זה לבין להיות צורף? כי אתה עוסק במיניאטורות, זה המקצוע שלך. אדריכלות וצורפות הם בני דודים, במובנים. אוקיי. בני מידה מאוד שונה, יואל. אבל הרבה... אוקיי, בוא נמשיך. אוקיי, אנחנו מעתיקים את המפה פעמיים. אנחנו עוצרים פה, כי כבר מאוחר, ואנחנו מתחילים מוקדם כדי גם לסיים מוקדם, ואני גם רוצה ללכת לישון בזמן, אז אנחנו נמשיך מהנקודה הזאת. אוקיי. מחזירים את המפה. אוקיי, אז אתם לוקחים את זה שכמה דקות שעה להעתיק את זה ומחזירים את זה, זה כזה... אוקיי. אין בעיה. אז אני מצפה שבקרוב ניכנס נימה ונראה כמה כיף יהיה שם. בהחלט. איזה תאריך אנחנו נכנסים? זה היה ב-31, בראשון, לא? זהו, המסיבה היא בראשון לפליים רול. אז
1, 2, 4, 5, 6, 7, יש לנו 7 ימים. היה, אבל נאסתי אידיאה. אין לי לחש. להפיל ברונטוזורים מהאוויר. לא. אחר. אחר. אמרתם לי לא לעשות את זה כי זה הורס את המבנה, אז אני הולך לעשות אחר. נו. אני הולך להטיל... טירנוזאורוס רקס על המבנה. אני הולך להטיל פלאנס גרוס על כל האזור. שיהיה להם מסבים בתוך הרצפה, שיצאו להם ויצריכו לחתוך אותם ולהצימן. אני חושבתי שאתה תעשה כמו שזימנת את העכברים, רק תזמן בואשים. הריח לא נעלם אחרי שהורקים אותם. לכו תשפריצו על הכל. תעשה להם יום לפני המסיבה, יואל, את הבואשים. יום לפני. אנחנו צריכים להיכנס לשם ו... אתם צריכים שהמסיבה תתקיים. שבועיים, יומה, שלושה ימים לפני המסיבה, הם הצליחו להוציא את זה, זה רק ייקח להם מלא עבודה. מה הקטע הכי מצחיק? אנחנו נגיע למסיבה ומדגות יהיה שם באחד המוזמנים שותן ונהנה את המלאבות. כאילו מידה את אומרת, או שיט, אל תלכו לפינה ההיא. זה מצחיק. אם מדגות שם היא תיגש ישר אליו, אבל... כן, אני מתאר לעצמי שהיחס של מידנייט למדגוס זה כמו יחס של בת הודית לאבא שלה, שכזה 20 שנה, 200 שנה אחרי, אז הוא פשוט יבוא אליי ויגיד, גט נקר, היא פשוט תיכנס. אוקיי, זהו להיום, נתראה שבוע הבא, תקווה שלא יהיו שבועיות. We will have chaos. לילה טוב. לילה טוב. אז זה לקח קצת זמן.